בעזרת השם, שבת זו פרשת חוקת שנת תשפ"א. נקדיש את השיעור לעילוי נשמתו של דוקטור אלי שוסהיים, שנפטר בשבוע שעבר, הרב רב אליהו יוסף בן שמשון, יושב ראש אגודת אפרת, שהשיעור הזה יהיה לו נשמתו זכויות רבות, איש עתיר זכויות בהצלת הרבה הרבה עוברים בעם ישראל. פרשת השבוע, פרשת חוקת שנת תשפ"א, עוסקת בתחילתה בענייני פרה אדומה. פרה אדומה הוא חוק, אחד החוקים שהקדוש ברוך הוא כתב בתורה, אבל הוא הסמל לכל הנושא שנקרא חוק. ידוע לכולם שהתורה מחולקת לשלושה חלקים של מצוות, כמו שהבן שואל מה העדות, החוקים והמשפטים אשר ציווה, אז יש חלק מהמצוות נקראות בשם עדויות. איזה מצוות נקראות בשם עדויות? שבת אנחנו מעידים כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ. בחג הסוכות אנחנו מעידים כי בסוכות הושבתי את בני ישראל והוציא אותם מארץ מצרים. בפסח אנחנו מעידים כי הקדוש ברוך הוא פסח את בתי בני ישראל במצרים, בנוקפו את מצרים ואת בתינו הציל. אז יש מצוות שהן נקראות בשם עדויות, אנחנו מעידים. ישנה מצוות שנקראות בשם משפטים. משפטים אלה המצוות השכליות, האיסור שלא תרצח, האיסור, כל מיני איסורים שגם ההיגיון היה מביא אותם. למשל, להקים מערכת משפט זה דבר שההיגיון מבין אותו. דבר נוסף, יש לנו מערכת של חוקים. במערכת החוקים ישנם כמה וכמה מצוות שעליהם נאמר חוק ללא טעם וללא סיבה, למרות שהרבה מן המצוות שנקראות במערכת החוקים אנחנו יודעים את הסיבות שלהם. אבל עם כל זה הם נקראות בשם חוקים. למשל, ניקח את הדוגמה של שעטנז. שעטנז רשום כחוק, אבל כידוע לכולם שכבר שרה אמנו אמרה לאברהם אבינו שעתיד הקדוש ברוך הוא לאסור איסור שעטנז, כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתתערב מנחת חוטא ומנחת זכאי. למה? כי קין הביא פשטן והבל הביא צמר, ובגלל זה היה הרצח הראשון. אז הקדוש ברוך הוא אמר, אני לא רוצה שתתערב מנחת חוטא ומנחת זכאי. כך מופיע במדרש תנחום הפרשס חייסורו. אם ככה יוצא שגם המצוות שהן חוקים והן לא הגיוניות, יש בהן הסברים. גם פרה אדומה יש לה הסבר, הרי תבוא האם ותקנח צועת בנה. אבל פרה אדומה נאמרה במראה עוד לפני חטא העגל. כשהיא נאמרה במראה לפני חטא העגל, לא היה לה שום הסבר, עדיין לא שייך תבוא האם ותקנח צועת בנה. וחוץ מזה שגם יש בה סתירות, כידוע לכולם, הוא מטהר את מי שמזים עליו ומטמא את מי שאיזה, אז הסתירות האלה גם נקראים בשם חוקה. לכן פרה אדומה נחשבת בשם חוקה, ופרה אדומה ניתנה לנו עוד במראה. בין המצוות שניתנו במראה ניתנו לנו שבת, כיבוד אב ואם דינים ופרה אדומה, מעבר לשבע מצוות בני נוח. אנחנו היום לא נדבר על ענייני פרה אדומה, לא זה הנושא שלנו, למרות שזה תחילת הפרשה. היום אנחנו נדבר בעזרת השם על סיומה של הפרשה. נדבר על סוף הפרשה. בסיומה של הפרשה יש לנו את מלחמת סיחון ואוג, מה שבעזרת השם בשבת קודש נאמר למכה מלכים גדולים כי לעולם חסדו, לסיחון מלך האמורי כי לעולם חסדו, ולאוג מלך הבשן כי לעולם חסדו. אנחנו מודים בצורה נפרדת גם על סיחון וגם על אוג, כאשר כל המלכים ביחד נמצאים בשורה אחת, וסיחון ואוג ומצרים נמצאים בשורה, כל אחד מקבל שורה בפני עצמו. והסיבה היא, כתוב בחז"ל, כי סיחון ואוג, כל אחד מהם היה שווה בעוצמתו כמו לפרעה וחילותיו, ולכן כל אחד מהם מקבל שורה בפני עצמה בגלל התעצומות העצומות שהיה לסיחון ולאוג. לפני שנגיע בעזרת השם למלחמת סיחון ואוג, אנחנו רק רוצים בעזרת השם לעמוד על עוד שתי נקודות. הנקודה הראשונה, יש בפרשה שלנו עוד שתי אירועים, יש הרבה, אבל עוד שתי אירועים מרכזיים. האחד הוא פטירתה של מרים הנביאה בי' בניסן, ולאחר מכן, לאחר כמה חודשים, בראש חודש אב, הסתלק לבית עולמו אהרון הכהן. שניים מהרועים של עם ישראל הסתלקו בפרשה שלנו, והרועה השלישי, כמה חודשים לאחר מכן, בזין אדר, ערב הכניסה לארץ ישראל. כידוע לכולם שכל אחד שנפטר, הזכות שלו שהייתה, הבאר הייתה בזכותה של מרים, כשהיא נפטרה, חזר הבאר בזכותו שבזכותם של אהרון ומשה. ברגע ש...
נפטר אהרון, נשתלקו ענני הכבוד וחזרו בזכותו של משה. נפטר משה רבינו, נשתלקו כל השלושה, כמו שאומרת הגמרא במסכת תענית בדף ט', ואכחיד את הרועים, את שלושת הרועים בירח אחד, שואלת הגמרא, בירח אחד, הם לא מתו בחודש אחד, הם מתו בכמה חודשים, אבל כיוון שנפטר משה רבינו, אז הפסיק המן, והפסיק הבר, והפסיק העננים, לכן זה נראה כאילו כולם השתלקו בבת אחת. בפרשת השבוע, בסוף הפרשה, אומרת התורה, וישלח ישראל מלאכים אל סיחון מלך האמורי לאמור, אברה בארצך, לא ניטה בשדה ובחרם. למי ששם לב, כמה פסוקים קודם לכן, מספרת התורה שמשה רבינו שלח מלאכים אל מלך אדום. אומרת התורה בפרק ח' פסוק י' ד', וישלח משה מלאכים מקדש אל מלך אדום, כה אמר אחיך ישראל, אתה ידעת את כל התלאה אשר מצאתנו, וכולי וכולי, והוא מספר לו, וניצק אל השם, נעברה נע בארצך, לא נעבור בשדה ובחרם, ולא נשתה מי באר. כאן הוא מבקש ממנו בלשון של נע, הוא מבקש ממנו בבקשה, הוא אומר לו, נעברה נע, כאן יש בקשה בלשון של נע. כאשר הוא מדבר עם סיחון, הוא לא מבקש ממנו, הוא מודיע לו, העברה בארצך, אני לא מבקש ממך רשות, אני נכנס. יש לך שתי ברירות, או שאתה נותן לי לעבור, ואז אין שום בעיות, תן לי לעבור, ואם לא תיתן לי לעבור, אז אני אעבור למרות שלא תיתן לי. אז תדע שאני עובר. למה כאן נאמר נע וכאן לא נאמר נע? אומר הנשיא מוולוז'ין, כיוון שלאדום הוא לא עיכב אותו בכניסה לארץ ישראל, הוא רק העריך לו את הדרך, והיה צריך להעריך את הדרך. היום למשל, נוסעים להודו, נוסעים מעל סעודיה. הרבה זמן ארוך לא נסעו מעל סעודיה, מאז ההסכם שעשו עם איך קוראים להם שם, לא זוכר, דובאי. אז מעל סעודיה הסכימו שיחצו דרכם. זה חיסכון של טיסה של 3 שעות, אני חושב. ככה היו צריכים לסוף, ככה נוסעים ישיר. אז הוא אומר, למה זה? כי עד שלא היה הסכם הזה, היו צריכים לעשות סיבוב. אותו דבר גם כאן, גם כאן יכלו ללכת. היה קיצור דרך, אם היה נותן אדום לעבור, היה מקצר את הדרך. הוא לא נתן. אז עשו סיבוב, לכן הוא פנה אליו, אומר, בבקשה, תן לי את האפשרות, כדי שאני לא אעשה סיבוב פה, מיליוני אנשים מאחורה, תן לנו את האפשרות לעבור דרכך, בלי לעשות סיבובים. הוא לא רצה, ויית ישראל מעליו, אתה לא רוצה, לא צריך, בלי טובות, אז הולכים מסביב, ומשה רבינו המשיך דרך אחרת. כאן לא הייתה ברירה, צריכים לעבור את סיחון, סיחון ישב על קו הגבול, אין דרך אחרת לבנות ימין או שמאל. אומר הנציב, למשה רבינו לא היה שום אינטרס לכבוש את עבר הירדן. שום אינטרס, הוא לא רצה בכלל לכבוש את עבר הירדן. הוא רצה להיכנס לארץ ישראל. כתוב שדוד המלך, כך כתוב בספרי, שדוד המלך קבע שתרם נהריים ותרם צובע, אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא הבנתי, את היבוסי שסמוכים לירושלים לא כבשת, ואת זה אתה כובש? מה אתה ממהר לכבוש את המקומות האלה שלא שייכים אליך בכלל? ארם צובע וארם נהריים. אמר משה רבינו, אני אין לי עניין לכבוש ערים בעבר הירדן, אני הכניסה שלי לארץ ישראל. הקיון וסיחון לא נתן רשות, אז לא הייתה ברירה, חייבים להיכנס. לכן הוא אמר לו פשוט מאוד, אברה בארצך, לא ניטה בשדה ובחרם, תן לנו לעבור, אם לא תיתן, אנחנו נלך גם בלי שתיתן. לכן אני נותן לך עצה. אומרת התורה, ולא נתן סיחון עבור בגבולו, ויאסוף סיחון את כל עמו, ויצא לקראת ישראל המדברה. ויבוא יהצה וילחם בישראל. טוב, למה הוא לא נתן? אומרים חז"ל, רש"י מביא את הדברים, כי סיחון ישב על הגבול, הוא היה השומר של ארץ ישראל. הוא היה מצד של הירדן, ואח שלו אוג היה בבשן. הם שני האחים האלה היו מה שנקרא השומרים של ארץ ישראל, והם גבו מכל מלכי כנען, הם לקחו כסף כדי להגן עליהם. אמר סיחון, לא הבנתי. כל מה שאני נמצא פה זה כדי להגן שאתה לא תגיע. אני עוד אתן לך להיכנס? מה פתאום? האומר לא אתן לך להיכנס. עד כאן הדברים שכתוב בדברי חז"ל. אומרת התורה, ויקהו ישראל לפי חרב, וירש את ארצו מארנון עד יבוק, עד בני עמון, כי אז גבול בני עמון. ויקח ישראל את כל הערים האלה, וישב ישראל בכל ערי האמורי, בחשבון ובכל בנותיה. כי חשבון עיר סיחון, מלך האמורי היא, והוא נלחם במלך מואב הראשון, ויקח את כל ארצו מידו עד ארנון. זה בעצם מה שחז"ל הקדושים אומרים, גם במסכת חולין, גם בגיטין, שעמון ומואב טיהרו בסיחון. סיחון כבש את מואב, ויודע סיחון כבש את מואב, אחרי זה שעם ישראל לקח את סיחון, הוא גם לקח את עמון ומואב על הדרך. למה? כי סיחון כבש את
את עמון ומואב. למה הוא כבש? כי הקדוש ברוך הוא לא התיר לעם ישראל לכבוש את עמון ומואב. אז מי עשה להם את העבודה? סיחון עשה את העבודה, הוא כבש אותם, ואחרי זה עם ישראל לקחו אותו, וזה נכנס בנחלת סיחון. טוב, נגמרה מלחמת סיחון שהייתה בחודש אלול. חודש תשרי חלף עבר לו, החגים עברו על עם ישראל בטובה, ומיד לאחר החגים של חגי תשרי, משה רבנו עולה צפונה לכיוון רמת הגולן לבשן, כדי לבוא מלחמה עם אוג מלך הבשן. אומרת התורה, ויפנו ויעלו דרך הבשן, ויצא אוג מלך הבשן לקראתם, הוא וחולמו, למלחמה אדראי. ויאמר השם אל משה, אל תירא אותו, כי בידך נתתי אותו ואת כל עמו ואת ארצו, ועשית לו, כאשר עשית לסיחון מלך האמורי אשר יושב בחשבון. אומרת התורה, כך היה, ויקו אותו ואת בניו ואת כל עמו, עד ביתי השאיר לו שריד, וירשו את ארצו. כל אחד שואל את עצמו, והשאלה היא מתבקשת, זה שאלת חז"ל, גם בגמרא, גם במדרשים, מה פתאום פחד משה רבינו? אומרת התורה, אל תירא אותו. לא אומרים אל תירא, רק למישהו שהוא מפחד. איך יכול להיות שמשה רבינו מפחד? זו השאלה שכל אחד שואל את עצמו. מלחמת אוג, שהיה אח של סיחון, לכאורה סיחון, שהיה אח של אוג, לכאורה סיחון היה יותר חזק ממנו. מאיפה אנחנו יודעים שהיה יותר חזק ממנו? כי רש"י הקדוש כותב שהעיר חשבון, היא הייתה עיר מבוצרת כל כך, שגם אם היא הייתה מלאה יתושים, אי אפשר היה לכבוש אותה. כך אומר רש"י. וסיחון היה מלך כזה גיבור, שאם סיחון היה גר בכפר, גם אי אפשר היה לכבוש אותו. עכשיו היה סיחון בתוך חשבון, נו איך אפשר לכבוש אותו? אז הגבורה של סיחון היא גבורה עצומה, אומר רש"י. חשבון זאת עיר מבוצרת שאי אפשר להגיע אליה. כאן גם עיר מבוצרת וגם סיחון, ומשה רבנו לא פחד משום דבר, כבש אותו ברגע. הוא לא פחד, והקדוש ברוך הוא להתחיל לו, אל תירא. אז מה קרה עכשיו? אז מה פתאום עכשיו משה רבינו פוחד? כך שואלים חז"ל. אז בחז"ל הקדושים, בבראשית רבה, פרשה ע"ו, אומרים חז"ל, וירא יעקב מאוד ויצר לו, אומר המדרש, אמר רבי פנחס בשם רב ראובן, שני בני אדם הבטיחן הקדוש ברוך הוא ונתייראו. שתי אנשים שהקדוש ברוך הוא הבטיח להם שאין להם מה לפחד, והם פחדו. מי זה? הבחור שבאבות והבחור שבנביאים. אלה השניים האלה. מי זה הבחור שבאבות? זה יעקב אבינו. למה יעקב נקרא הבחור שבאבות? יש פסוק שאומר, כי יעקב בחר לו יה. אז הוא נקרא בשם הבחור שבאבות. אמר לו הקדוש ברוך הוא, והנה אנוכי עמך, וזה בסוף נתיירא, שנאמר, וירא יעקב מאוד ויצר לו. מי זה הבחור בנביאים? זה מוישה רבינו, שנאמר, לולא משה בחירו, עמד בפרס לפניו. אז אם ככה הקדוש ברוך הוא אומר לו, אין לך מה לפחד, כי יהיה עמך. ולבסוף נתיירא, שנאמר, ויאמר השם על משה, אל תירא אותו. אינו אומר, אל תירא אותו, אומר המדרש, אלא למי שירא. ממה הוא פחד? מה היה הפחד שלו? זו שאלה שהמפרשים כולם מנסים להבין, מה הפחד שעקף את משה רבינו. הדבר ראשון, אומרים לנו חז"ל, שמשה רבינו ויעקב אבינו לא פחדו מבני אדם. הפחד של האבות הקדושים, של יעקב אבינו ושל משה רבינו אדון הנביאים, לא היה פחד מבני אדם. הפחד שלהם היה או ממצוות או מעבירות. לא מפחדים מבני אדם, אין שום פחד, זה לא מפחיד. עבירה מפחידה, המצווה מפחידה, עבירות, מצוות, זה הפחד של האבות הקדושים. לא האנשים, עשיו מגיע עם 490. הוא פוחד בגלל דברים אחרים. מה פחד יעקב אבינו? אומר המדרש רבה במדבר הבא, פרשה י"ט, זהו שאמר הכתוב, אשרי אדם מפחד תמיד. על מה נאמר אשרי אדם מפחד תמיד? לא שהוא מפחד מאיראן, הוא מפחד מחיזבאללה, לא לזה. אשרי אדם מפחד תמיד מהעבירות שלו. אומר המדרש, וכן הוא מידת הצדיקים, ככה נוהגים גם הצדיקים. אף על פי שהבטיחן הקדוש ברוך הוא, אינם פורקים בעירה, הם לא מסירים את עצמם מהפחד. וכן יעקב אבינו נאמר, וירא יעקב, למה נתיירא? אמר, שמא נתלכלכתי בחטא אצל לבן. אולי חס וחלילה נתלכלכתי במשהו אצל לבן. במה הוא התלכלך? אז או בגלל שהתביעה הייתה עליו, בגלל שהוא לקח שתי אחיות, זו התביעה, אומר המדרש, וכתוב, ולא ייראה בך ערווה דבר ושב מאחריך. אולי התביעה הייתה על יעקב אבינו, שהוא נשא שתי אחיות, והיות והוא נשא שתי אחיות, אז הקדוש ברוך הוא עכשיו התבע את זה ממנו. אז כל זמן שהוא היה בחוץ לארץ, אומר הרמב"ן, לא הייתה עליו תביעה, כי הוא גר בחוץ לארץ. בחוץ לארץ האבות הקדושים, אומר הרמב"ן, עדיין לא קיימו את כל התורה כולה. אבל הוא עומד עכשיו להיכנס לארץ ישראל, הוא עוזב את בית לבן בדרכו לארץ, אז הוא פחד, אולי עכשיו יבוא לו לחשבון החטא הזה שהוא נשא שתי אחיות, וכולנו יודעים שבאמת בכניסה לארץ ישראל, רחל אמנו נפטרה.
ואני בבואי מפדן, מתה עליי רחל, והיא מתה בכניסה לארץ ישראל, כי בארץ ישראל הוא לא יכול להיות נשוי לשתי אחיות. אז פחד יעקב אבינו מהסיבה הזאת. יש אומרים שהפחד של יעקב אבינו היה בגלל סיבה אחרת. מה הסיבה שהוא פחד? הפחד שלו היה בגלל הממון הרב שהוא נטל איתו מבית לבן, ויות והוא נטל איתו הרבה ממון, הוא פחד שמה נדבק בו מחמדת הממון של לבן, ויות ונדבק בו מחמדת הממון של לבן, אז הוא פחד אולי על זה יתבעו אותו. אז ממה נפשך? או שהוא פחד מחמדת הממון של לבן, או שהוא פחד שהוא נשא שתי אחיות. הבנו את העניין הזה של פחד יעקב אבינו. ממה פחד משה רבינו? אומר המדרש, ואף משה תפס את היראה. למה? לפי שאמר שמה מעלו ישראל במלחמת סיחון, או נתלכלכו בעבירה. אמר לה הקדוש ברוך הוא, אל תירא. ממה הוא פחד? שמה לעלו ישראל במלחמת סיחון. תראו מה זה רוח הקודש של נביא. כתוב בחז"ל, ביהושע בפרק ז' מסופר, שנפלו במלחמה של האי כ-36 אנשים. שואלים חז"ל, מה זה כ-36? מחז"ל, נפטר רק אחד. מי זה האחד שנפטר? יאיר בן מנשה, ששקול כנגד רובה של סנהדרין. שאל יהושע, ריבונו של עולם, מה זה? על מה נהרג בן אדם? מלחמת האי, על מה נהרג? אמר לה הקדוש ברוך הוא, וכי דלתור אני? מה אתה חושב שאני מלשין? תטיל גורלות, תפיל גורלות. הפיל גורלות ונפל על גורל על אחן. אחן נפל עליו הגורל. בהתחלה אחן זלזל בזה ואמר, מה פתאום? מה, כל שם שהיית שם היה יוצא שם. זה לא כמו ששמת ב-70 זקנים, אז שמו 70 תקים זקן ו-70 תקים לבן, אז יכל לצאת פתק. שמת שמות, אם שמת את כל השמות של עם ישראל, תמיד יצא פתק של מישהו אחד. מה, התחיל זלזל, אמר לו יהושע, אל תזלזל. עתידה ארץ ישראל להתחלק לשבטים על ידי גורל, אל תזלזל בגורל. ואז הוא אומר, נפל עליך הגורל, תן תודה והתוודה, בבקשה, תן תודה להשם, תתוודה עכשיו לפני שאתה מת. והוא התוודה, והוא הודה שהוא מעל, בכמה חרמות הוא מעל. אומרים חז"ל שהוא הודה, אם כבר מה שנקרא, תן תודה להתוודה, הוא הרי חיבר את מה שאנחנו אומרים בכל יום, ועל כן נקווה לך השם אלוקנו, זה הוידוי שהוא אמר לפני שהוא נפטר, לפני שהוציא אותו להורג. אז הוא חיבר את זה, על כן נקווה ראשי תיבות אחן, זה הסמל שלו, אנחנו מזכירים אותו שלוש פעמים ביום בימות החול. שחרית, מנחה וערבית, זה התפילה שהוא התפלל לפני שהוציא אותו להורג. אם ככה יוצא, שאחן אמר וידוי, וכשהוא אמר וידוי, הוא התוודה שהוא מעל ארבע פעמים בחרם. ארבע פעמים בחרם מעל אחן. יפה, מה הוא התוודה שהוא מעל? אז מופיע שם בדברי רבותינו, מצאתי דבר יפה מאוד, מופיע בחז"ל בפרשה של ראש השבט, ראש השבט של אחן, מי היה? קראו לו יהודה. מאיזה משפחה הוא יצא? ממשפחת זרח. אתם מכירים את זרח מפרשת וישב, פרץ וזרח, נכון? אני אקרא לכם את הפסוק. והי בעת לידתה, והנה תומים בבטנה, והי בלידתה, ויתן יד. פעם אחת. ותיקח המיילדת ותקשור על ידו שני, פעם שנייה. ויהי כמשיב ידו, פעם שלישית. והנה יצא אחי, ויאמר מה פרסת עליך? ואחר יצא אחי, ואשר על ידו השני. כמה פעמים מופיע פה יד? ארבע פעמים. אומרים חז"ל, ארבע פעמים יד בלידתו של זרח, וזרח היה הראש המשפחה של אחן, לכן תמצא ארבע פעמים שהוא מעל בחרם. ארבע פעמים. במה הוא מעל בחרם? אז כאן יש כמה וכמה גרסאות. אני אביא גרסה אחת, שהוא אמר, הוא מעל בחרם של עמלק, מעל בחרם סיחון ואוג ויריחו. אז יש לנו כאן ארבעה, עמלק, סיחון, אוג ויריחו. יש כאלה שגורסים את זה אחרת, גורסים עמלק, סיחון ואוג עושים אותם ביחד, כנען ויריחו. אז כל אחד בגרסה שלו, אני הבאתי את הגרסה הראשונה שכתובה. יש כאלה שאומרים ארבע פעמים יד כנגד מה? כנגד ארבעה דברים שהוא לקח מיריחו, ארבע דברים, הוא לקח אדרת שינער, אחת טובה, 200 שקלים כסף, לשון זהב וכולי, אז יש שם ארבעה פריטים, כנגד זה ארבע פעמים יד. בספר של המגלה עמוקות, והאמת היא שאנחנו בני עדות אשכנז, אנחנו כולנו תקווה שהשנה לא נצטרך לומר את זה, אבל יש פיוט בתשעה באב, שחיבר אותו רבי אליעזר הקליר, לך השם הצדקה
במלחמת סיחון ואוג וכל ממלכות כנען, ולנו בושת הפנים באחן אשר מעל בחרם. אנחנו אומרים בקינות בתשעה באב, לך השם הצדקה שעזרת לנו לנצח את סיחון ואוג וכל ממלכות כנען, ולנו בושת הפנים שמשה רבינו החרים את כל הרכוש שלהם והגיע אחן וסחב משם כל מיני דברים. ככה אנחנו אומרים בקינות בתשעה באב. בא מגלה עמוקות, כך מביא המדרש תלפיות בשמו. אנחנו נקרא בעזרת השם בעוד שלוש שבתות, שיש לנו פרשת בלק, פנחס ואחרי זה מתות מסי. בפרשת מסי הפסוק מתחיל, אלה מסי בני ישראל. אומר המגלה עמוקות, מסי ראשי תיבות של כל המקומות שאחן מעל בחרם. איפה הוא מעל בחרם? מדיין, סיחון, אוג, יריחו. אלה מסי בני ישראל, מסי זה ראשי תיבות ארבע מקומות שאחן מעל בחרם. אני חוזר, יש לנו מדיין, סיחון, אוג ויריחו. זה ראשי תיבות מסעי. אומר המגלה עמוקות, ומשום שמעל בחרם נסתרחו ישראל ללכת לארבע גלויות. לא רק בגלל הסיבה הזאת, אלא כיהודה ועוד נקרא. חוץ ממה שיצאנו לגלויות, ישנה גם הסיבה הזאת. מה הסיבה? הוא אומר, אלה מסעי בני ישראל, תיקח את הראשי תיבות, א', מם, אלה מסעי בני ישראל, ב' י', זה ארבעת הגלויות. איזה גלויות? אדום, בבל, מדי, יוון. אלה מסעי בני ישראל. אומר מגלה עמוקות, ארבע גלויות שעברנו, קשור למה? לארבע חרמות שלקח אחן, שרמוזות במילה מסעי. מה רשום במילה מסעי? מדיין סיחוג, אוג יריחו. כך כותב המגלה עמוקות, מובא בספר משבצות זהב על ספר יהושע. טוב, ממה פחד משה רבינו אמרנו? הוא פחד שמעלו בחרם, והפחד שלו לא היה לשב, באמת אחן מעל בחרם. לכך גם מסיחון. אמר משה רבינו, אם מעלו בחרם, אז למה שהקדוש ברוך הוא יעזור באוג? אמרתי שהכל חרם לשם, ומישהו סחב משם דברים, אז הקדוש ברוך הוא כבר לא יעזור לנו. אתה רואה מה קרה בעי, מלחמת העי, באמת נפל חלל, נפל שם או שנפלו 36, או אחד ששקול כנגד 36. אמר משה רבינו, מה פתאום שהקדוש ברוך הוא יהיה לעזרי, אם לא עושים מה שהקדוש ברוך הוא מצווה. טוב. מצאתי שאלה יפה, עם תירוץ יפה, ואולי אפשר לשייך אותו לכאן. בספר ידי משה על המדרש, הוא שואל שאלה מאוד יפה. כתוב בחז"ל שאדם נעשה לו נס צריך לשיר שירה. אדם שנעשה לו נס צריך לשיר שירה. יש מחלוקת בחז"ל הקדושים, מתי נאמרה השירה הראשונה. האם השירה הראשונה נאמרה במצרים, או השירה הראשונה נאמרה בים סוף. עד היום, אומרים חז"ל, נאמרו תשע שירות. כולנו מחכים לשירה העשירית בעזרת השם שיבוא מלך המשיח במהרה בימינו. ממילא אומרים חז"ל, חזקיה המלך, הקדוש ברוך הוא עזר לו שניצח את סנחריב בלי להזים מה שנקרא, בלי לעשות כלום. אמר חזקיה, אני יושן על מיטתי ואתה עושה להם נס. נו, וברוך השם הקדוש ברוך הוא הרג 185 אלף ראשי גייסות. משה סנחריב קם בבוקר של ליל הסדר, מצא את כולם בגרים מתים, איזה נס היה שם בסייעתא דשמיא. נו, היה צפוי שהוא ישיר שירה לקדוש ברוך הוא, להגיד לו תודה רבה, והוא לא שר שירה. והיות והוא לא שר שירה, רצה הקדוש ברוך הוא לעשות חזקיה משיח וסנחריב גוג ומגוג, ולמה לא עשה חזקיה משיח, אומרת הגמרא? כיוון שהוא לא אמר שירה. אמרו מלאכי השרת, אחד שלא אמר שירה, אתה הולך למנות אותו משיח, והוא לא מינה אותו משיח. יוצא רבותיי, שאחד שהקדוש ברוך הוא עושה לו נס, צריך לומר שירה. אחד יגיד מזמור שיר, אחד יגיד נשמת קול חי, צריך להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא בשיר. שואל הספר ידי משה, שאלה עצומה. סיחון, כתוב בחז"ל, שהעוצמות שלו היו לא פחות מפרו וחילותיו. כך כתוב במדרשים. ולכן הוא קיבל שורה נפרדת, אמרנו לסיחון מלך האמורי, כי לעולם חסדו. אותו דבר כמו פרו, טיבה פרו וחילו בים סוף, כי לעולם חסדו. אותו משמעות של זה ביחד עם זה. אז איך יכול להיות שהוא הכניע את סיחון בקלי קלות, וכבש את סיחון ואת כל הערים, את עמון ואת מואב, לקח אותם ברגע, והוא לא נעמד לרגע להגיד תודה רבה, כך שואל הספר ידי משה. איפה משה רבינו שכבר למוד מהניסים של אז ישיר משה? איך יכול להיות שמשה רבינו לא אמר כלום? ככה שואל הספר ידי משה. והוא אומר תשובה יפהפייה. שימו לב לתשובה שלו. הבאנו מקודם את דברי הגמרא במסכת חולין, גמרא במסכת גיטין, עמון ומואב תיהרו בסיחון. מה פירוש הדבר עמון ומואב תיהרו בסיחון? כולנו יודעים שהקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל שאסור להם להילחם עם עמון ומואב.
שואלת הגמרא, למה אסור להילחם עם עמון או מואב? שאלה בגמרא במסכת בבא קמא. אומרת הגמרא, בגלל שתי פרדות טובות שאני עתיד להוציא מהם. מה זה הפרדות הטובות שאני עתיד להוציא מהם? רות המואביה ונעמה המונית. ואני מבקש מכם, אל תיגעו בהם. למה? כי אני עתיד להוציא מהם את רות המואביה ונעמה המונית. אם ככה, הקדוש ברוך הוא לא נותן לצור, אבל אמר לסיחון, אתה תלך לכבוש אותם. הלך סיחון, כבש אותם. עכשיו עמון ומואב תיארו בסיחון. העמונים והמואבים נמצאים בתוך סיחון. מה הם עכשיו? בתוך האמורי. שואל הספר ידי משה שאלה, אני רק אצייר אותה קצת בצורה צבעונית יותר. ברגע שסילקו את מלך עמון ומלך מואב, הם לא קיימים יותר. עמון ומואב, המלכים לא קיימים. אנחנו בשבוע הבא, בעזרת השם, נקרא פרשת בלק. מה כתוב פרשת בלק? אומרת התורה, ויהג בלק בן ציפור את אשר עשה ישראל האמורי. חזק, כתוב, ויהר בלק בן ציפור, מלך למואב, בלק בן ציפור, מלך למואב בעת ההיא. מה כתוב כאן בחזל? מה זה מלך למואב בעת ההיא? הוא לא היה מלך, הוא לא היה ראוי מלמחות. למה? הוא בכלל היה מדייני. הוא היה ממדיין בכלל. אז מה פתאום מינו אותו? הוא אומר רש"י, כיוון שמת סיחון מינו עליהם לצורך שעה. מה את אומרת? מי נהיה משש מנדטים? מי נהיה ראש ממשלה? שמעתם פעם דבר כזה? לא מצאו טרללה לאחר, אמרו נשים אותו. לא שיש עניין. איפה ראית מישהו, צילגר, עם שש מנדטים, יכול להיות ראש ממשלה? הוא, אין חצי מהם, לא מאמינים לו. הוא לא מאמין, שקרן בעצמו, מי מאמין לו למשהו? אז איך הוא יכול להיות ראש ממשלה? אלא מה? בעת ההיא. רצו מה שאחר, לסגור משהו, ייקח אותו, ערבים, עם מוסלמים, עם מחבלים, עם ימין ושמאלה ושמאלה וימינה, עם חזבאללה וטריללה, הכל ביחד, באחדות אחת, מה בעת ההיא? כרגע, מה שנקרא, להוריד אותו מהשלטון, הכל בסדר גמור. יפה מאוד. כרגע שואל הספר ידי משה, בלי הדוגמה מהכנסת, הוא שואל שאלה אחרת. שואל הילדי משה, שאלה מאוד יפה. אומר, תגיד, אחרי שכבשו את עמון ומואב, כבשו את עמון ומואב, הם כולם הלכו לקחת דרכונים של המורים, נכון? אין כבר סיחון, אין כבר עמון ומואב. די, יכבשו אותם, נגמר. עכשיו הכל נקרא תחת סיחון. הכל תחת מטריה של סיחון. נו, נגמר. אז יש לך מטריה של סיחון, כולם הלכו למשרד הפנים של האמורים, בקשה להחליף תעודת זהות, לא רוצה יותר פספורט של עמון, לא של מואב, בקשה, תן לי פספורט של אמורים. שואל הספר ידי משה, תגיד, בזה שהם החליפו את הפספורט, הם לא מואבים יותר? הם לא מואבים יותר או שכן מואבים יותר? הם עמונים או לא? ודאי שכן, ודאי שכן. נכון, הם החליפו פספורט, נו, אז מה? סיני שמקבל פספורט אמריקאי, אז מה, הוא נהיה אמריקאי? שום דבר, הוא נהיה עם עיניים מלוכסנות, אותו דבר, אז זיבולה בטייטה. זה לא מתנתק ממנו, הוא נשאר הכל אותו דבר, אז מה השתנה? לא השתנה כלום, רק שיש לו דרכון עכשיו של אמורים, אבל הוא עמוני ומואבי. שואל הספר ידי משה, שאלה כל כך יפה, ואני עושה אותה בצבעוני. עכשיו תאר לעצמך שמשה רבינו זרק טיל. טיל זרק עכשיו טיל לסיחון, והרים אוטובוס. באוטובוס היו 50 נוסעים, בהם היה 30 אמוריים, 20 מואבים ו10, איך קוראים להם, עמונים. מה זה נקרא? זה נקרא שהוא הרג את כולם אמוריים או שלא? הוא הרג 20 אמוריים, 20 מואבים ו10 עמונים. כולם יש להם פספורט של אמוריים. אתה אומר, שמע, נכון יש להם פספורט, אבל שמע, עד שבוע שעבר הוא היה מואבי. מה לעשות שהורידו למלך את הראש? אז זה מלך, עכשיו הוא נהיה, אבל לא שהוא. אומר הספר ידי משה, משה רבינו פחד. מה הוא פחד? אם אני יצאתי למלחמת סיחון והרגתי את סיחון ואת יושביה, יכול להיות שבין האנשים שהרגתי נמצאים המונים ומואבים. אם הרגתי גם המונים ומואבים, יכול להיות שהרגתי את מי? את ראש השולשלת של דוד המלך ואת את אבא של נעמה המונית. אם הרגתי אותם, אז הרסתי את כל היציאה של דוד המלך לבוא לעולם. אז איך אני יכול לומר שירה? איך אני יכול לומר שירה? אני אגיד שירה על זה שהרגתי את השושלת של דוד המלך? אני אגיד שירה על זה שהרגתי את השושלת של נעמה המונית? לא אומר שירה, לא אומר שירה. מי יבוא לומר שירה? אתה יודע מי יגיד שירה? דוד המלך 400 שנה אחרי זה אמר שירה. למה דוד המלך? אומר פשוט מאוד. אחרי שדוד המלך יצא החוצה, אם דמלך יצא החוצה, סימן שמשה רבינו במלחמת סיחון לא הרג לא עמוני ולא המואבי. אם הוא לא הרג לא עמוני מואבי, אז דוד המלך שיצא מהם, הוא יכול להגיד שירה. לכן דוד המלך אמר לסיחון מלך האמורי, כי לא למחזו, הוא יכול להגיד את השירה. כך אומר הספר ידי משה. חשבתי להשתמש בתירוץ שלו לפחד של משה רבינו.
למה משה רבינו פחד ללכת למלחמת אוג? למה הוא אמר? הוא אומר, שמה מעלו ישראל או נתלכלכו בעבירה. באיזה עבירה? אם הם הרגו איזה מואבי על הדרך, והמואבי הזה, מה שנקרא, החזיק בדרכון של אמורי, אז זה היה כאן עבירה, רק את המואבי. והקדוש ברוך הוא אמר שאסור לך להרוג אותם, בגלל שתי פרדות טובות. פחד משה רבינו מזה, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אין לך מה לדאוג. אל תירא, כולם ישלימו בצדק, הכל בסדר גמור. אז מובן, מה היה הפחד של משה רבינו? בא הספר עם רחן של הרב בן סיניור, ואומר תשובה יפהפייה. אומר, אתה יודע למה פחד משה רבינו בסיחון, באוג, יותר מאשר בסיחון? אף על פי שסיחון היה יותר חזק ממנו. כי במלחמת סיחון היו כלל ישראל מאוחדים. ויות הם היו מיוחדים, ידוע לכולם מה שכתוב בחז"ל. שאפילו אם יש בהם עובדי עבודה זרה, ויוצאים למלחמה, הם נוצחים. כמו שכתוב שאחיו יצא למלחמה בדורו, והם ניצחו כי הם היו מאוחדים. מאיפה אני יודע שהם היו מאוחדים? אומר הרב בן סניור, היה יפהפייה. אומר, תשים לב שהמלחמה הזאת, הכל כתוב ביחיד. מה כתוב? אה עברה בארצך, לא נעברה. ויקהו ישראל ולא ויקוהו. ויורש את ארצו ולא וירשו את ארצו. הכל מופיע בלשון יחיד. אם כתוב על כל עם ישראל בלשון יחיד, סימן שמה? שמה שהם מאוחדים. איפה אנחנו לומדים את זה? ויחן שם ישראל כנגד ההר. כל מקום כתוב ויסו ויחנו ויסו ויחנו. שם כתוב ויחן. סימן שהם היו כאיש אחד בלב אחד. אז ממילא זאת הייתה השמחה של משה רבינו במלחמת סיחון, היו מאוחדים. אבל במלחמת אוג, מה כתוב במלחמת אוג? ויפנו ויעלו. אם הם היו ממשיכים להיות מאוחדים, איך היה צריך להיות כתוב? ויפן ויעל. אם לא כתוב ויפן ויעל, אלא מה כתוב? ויפנו ויעלו, סימן שמה? סימן שהם לא היו מאוחדים. אכן פחד משה רבינו, כך אומר הספר עם ריחן, תשובה יפה מאוד. בא הנציב מבלוז'י, זה אומר חידוש עצום. אומר הנציב, אתה יודע למה משה רבינו פחד? כי על סיחון הקדוש ברוך הוא אמר לו לכבוש. כך נקרא בעזרת השם, בשבת שלפני יום טוב של תשעה באב, הבא עלינו לטובה, בפרשת דברים כתוב בתורה, אחל רש והתגר בו מלחמה. הקדוש ברוך הוא אמר להיכנס לסיחון ולהתגרות בו מלחמה. אז הקדוש ברוך הוא ציווה אותו. על אוג מלך הבשן, הקדוש ברוך הוא לא ציווה אותו, אומר הנציב. לא תמצא בשום מקום שהקדוש ברוך הוא אמר ללכת לאוג מלך הבשן. אם הקדוש ברוך הוא לא ציווה אותו, לכן הוא מפחד. הוא עשה את זה, הקדוש ברוך הוא הסכים איתו, אמר אל תירא. אבל הקדוש ברוך הוא לא ציווה אותו. והיות ולא ציווה אותו, לכן זאת הסיבה שלכן משה רבינו פחד. עד כאן דברי הנציב. בא רש"י במקום ואומר את התשובה הידועה של הגמרא במסכת נידה בדף ס"א. אומרת הגמרא, פחד משה רבינו שמא תעמוד לו זכותו של אוג מלך הבשן. איזה זכות של אוג מלך הבשן? שנאמר ויבוא הפליט ויגד לאברהם העברי. מדובר בפרשת לך לך. אברהם אבינו יוצא למלחמת ארבעת המלכים. למה? כיוון שבא הפליט ואמר לו שלוט נלקח בשבי, והוא יוצא להציל את לוט מהשבי שלו ונלחם כנגד ארבעת המלכים. בחצי הלילה הראשון של עם ישראל, של אברהם אבינו שנלחם, חצי הלילה הראשון של ליל הסדר, הרי בשעה שהאוג הגיע אליו, הוא בדיוק עשה מצות, הוא הכין עוגות, לכן קוראים לו אוג, כי הוא הגיע ברגע הזה שאברהם אבינו עשה עוגות, עשה מצות לכבוד פסח, ובדיוק אז הוא אמר לו נשבע אחי, ואברהם אבינו יצא למלחמה, מלחמה שהיה בקידוש השם גדול מאוד, כאשר אותם חיצים שזרק אברהם אבינו, זרק חול, נהפכו לחיצים, נהפך זה, נהפך לחרבות, כמו שכתוב בהרחבה גדולה בדברי רבותינו, ואברהם אבינו חזר עם לוט ועם ההצלחה הגדולה והקידוש השם שהיה. אם ככה פחד משה רבינו מההצלחה הזאת של אוג מלך הבשן, שבזכותו ניצלה כל שולשלת בית דוד. איך יצא? כי יצא ממנו, מלוט יצא אמון ומואב, וממואב יצא רות המואביה, מאמון יצא נעמה המונית. מהזכות הזאת פחד משה רבינו. לכן אומרים לך, אומרת התורה, משה רבינו פחד, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תירא אותו, אין לך מה לפחד, כי בידך נתתי אותו. ממה הוא פחד? הוא פחד מהזכות הזאת של ויבוא הפליט ויגד לאברהם העברי. אלה הדברים שמביא רש"י במקום בשם חז"ל. בא הרמב"ן ומחזק את הדברים שלו עוד יותר. אומר הרמב"ן, רבותינו נתעוררו לזה מדעתם, שלא ירא משה רבינו מזרוע בשר. לא ייתכן שמשה רבינו מפחד מהכוחות של סיחון, מהכוחות של אוג. אין דבר כזה. למה לא יכול להיות? כי עמו השם אלוקינו וכל הגויים כעין נגדו, מאפס ותוהו. הוא אומר, שום דבר לא. מה מפחד מבני אדם? מול הקדוש ברוך הוא, מה זה, ענקים? שום דבר לא. והוא המזהיר את ישראל, אל תראו ואל תרצו מפניהם. והוא המאשים אותם ביראתם. כאשר חזרו המרגלים בחזרה מארץ ישראל, ומה אמרו?
שהארץ הזאת, הארץ שיש בה ענקים, ערים בצורות, הם אמרו, דיברו דברים גבוהה גבוהה. מה אמר להם משה רבינו בפרשת דברים בהרחבה גדולה? ואומר עליכם, לא תארצון ולא תירון מהם, השם אלוקיכם הוא ילחם לכם. אז לא יכול להיות, אומר הרמב"ן, שמשה רבינו אומר לכולם, אל תפחדו, והוא הפחדן הראשי. איך יכול להיות שהוא אומר להם לא לפחד, והוא מפחד? איך יכול להיות דבר כזה? נו, ככה אומר הרמב"ן. שמעתי פעם מהרב נויגר של שיהיה בריא, הוא סיפר סיפור מאוד יפה, הוא סיפר שרב אחד דיבר בהרחבה גדולה בפני ציבור גדול על נושא של אמונה, ואמר להם, רבותיי, צריכים לדעת שכל דבר באמונה, הקדוש ברוך הוא משגיח על כל עלה, הקדוש ברוך הוא משגיח על כל דבר בבריאה. איך אומרים, אין דבר שמתרחש בבריאה בלי שאין עליו השגחה פרטית. הוא אמר, הוא נתן משל, כנראה שהרב הזה דיבר בתל אביב או בהרצליה, באחד המקומות שיש שם כלבים לרוב, מה שנאמר, והתגו לרוב בקרב הארץ, יש שם בתל אביב הרבה כלבים בסייעתא דשמיא. בכל אופן, אז לכן הוא בא לשם והוא אמר להם, הביא להם דוגמה, אפילו בא מולך אמסטף, מגיע מולך רוטוויילר, מגיע מולך בולדוק, אלה מה שנקרא ה-D9 האלה הגדולים, שמגיע מולך אחד כזה, אל תפחד. אם לא נגזר עליך שהוא ייתן לך ביס, הוא לא ייתן לך ביס, אין לך, הוא לא ינשך אותך. חוץ מזה צריך לדעת, אם בא מולכם דבר כזה, תמיד תגידו את הפסוק, ולכל בני ישראל לא יחץ כלב לשונו, ואז הם הולכים. נתתי זה פעם מצא למישהו, אמר שהוא אמר את זה, זה לא עזר. אמרתי לו שהכלב הזה חרש. לא יכול להיות כי זה עוזר, כתוב שזה עוזר, לא יכול להיות שזה לא עזר, זה חייב לעזור. טוב, בקיצור הוא נתן דרשה ואמר להם, רבותיי, גם אם מגיע אמסטף מולך עם פה גדול, ואתה רואה שאין לו דלקת ריאות, כי אתה שומע מרחוק, אתה רואה שהוא ברוך השם נושם נקי אחרי הקורונה, הוא בסדר, אתה רואה שהוא נושם בסדר, אל תפחד, אין לך מה לפחד, שום דבר, רק אם נגזר הוא ייתן לך ביס, זה לא עזור לך שום דבר, תירגעו. בסדר, הציבור יושב, כולם עושים לו ככה עם הראש, מסכימים פה אחד, נו מה לעשות, זה תל אביב, נכנס כזה אמסטף אחד פנימה, והוא רץ ישר איפה שהרב עומד, הם מזהים חרדים מרחוק, בקיצור, רץ ישר על הרב, ועלה על הבמה כדי לתת לו ביס, מזל שזה לא כמו פה, שם יש חלון, ממפורט יוסף, הוא פתח את החלון, קפץ החוצה, קפץ החוצה, סגר את החלון, הציבור אמר, כבוד הרב, חזר בחזרה אחרי שהוציא אותו עומר, כבוד הרב, אמרת שכלב לא נושך מי שלא נגזר עליו, אין לך ביטחון? איפה הביטחון שלך? אומר, יש לי ביטחון. אז למה ברחת? אומר, זה ליתר ביטחון. זה יש ביטחון, זה ליתר ביטחון. אומר הרמב"ן, לא יכול להיות דבר כזה. לא יכול להיות דבר כזה, אומר הרמב"ן. משה רבינו אומר להם, לא תראון ולא תארצון. הוא אומר להם, אל תפחדו, לא תארצון ולא תראון מהם. והוא פחד, לא יכול להיות דבר כזה. לכן חייב להיות שמשה רבינו לא מפחד מזרוע בשר. ממה מפחד משה רבינו? ממצווה. אם יש לו זכות מצווה, מצווה מגנה ומסווה, מזה פחד משה רבינו. בא כלי יקר ומוסיף לזה ראיה נוספת. אומרת התורה, אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אל תירא אותו, כי בידך נתתי אותו ואת כל עמו. שואל הכלי יקר, שאלה מאוד יפה. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אל תירא אותו, כי בידך נתתי אותו ואת עמו. אם הוא מפחד ממנו או מעמו, היה צריך להיות כתוב, אל תירא אותו ואת עמו, כי בידך נתתי אותו ואת עמו. לא, כתוב אל תירא אותו, כי בידך נתתי אותו ואת עמו. אומר הכלי יקר, אתה יודע למה? מסיבה פשוטה מאוד, אומר הכלי יקר. הסיבה היא, כי משה רבינו פחד רק ממנו, הוא לא פחד מאף אחד אחר, הוא פחד אך ורק ממנו. זה היה הפחד שלו. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אל תירא אותו, כי בידך נתתי אותו ואת עמו. אין לך מה לפחד. ממה פחד משה רבינו ממנו? הוא פחד מהזכות הזאת שהייתה לו, מזה שהוא בישר לאברהם אבינו שנלקח לוט בשבי, ובזכות זה נצלם שולשלת מלכות בדוד. כך אומר רש"י, כך מביא הרמב"ן, וכך הכלי יקר. בא הכלי יקר ושואל שאלה נהדרת, שואל הכלי יקר, מה יש לפחד ממצווה רקובה שכזאת? זאת הרי מצווה רקובה. למה מצווה רקובה? כי חז"ל הקדושים אומרים שהוא לא התכוון להציל את לוט, עניין אותו לוט, הוא רצה שאברהם אבינו ילך למלחמה, ומה יקרה לו במלחמה? הוא ימות במלחמה, ואם הוא ימות במלחמה הוא יוכל להתחתן עם שרה, זה מה שהוא רצה, זו הייתה התוכנית המקורית שלו. שואל הכלי יקר, אז איזה מין מצווה זאת? זה מצווה כולה חלולה, כולה רקובה. אז מה המצווה הזאת? הוא מפחד ממצווה כזאת שכל הרעיון של המצווה הזאת, רק כדי שאברהם ימות, הוא ייקח את שרה? זה מצווה? אומר הכלי יקר, הוא לא ידע את זה, משה רבינו. למה הוא לא ידע? מסיבה פשוטה, כיוון שהזכות הזאת שהוא ידע, שרק הוא הלך להציל, משה לא ידע מה היה בסוף שהוא רצה שהוא ימות במלחמה והוא ייקח את שרה. כמו שנאמר,
בדברי רבותינו, אדם, כמו שכתוב בפסוק, אדם יראה לעיניים, והשם יראה ללבב. מה שנעשה בלב שלו, מה הייתה הכוונה שלו, זה רק הקדוש ברוך הוא ידע. אז למילא הוא לא חשב על זה שיש רעיון כזה. כך כותב הכלי יקר, נפלא ביותר. בעזרת השם, בשבת הקרובה, יהיה יום הדהילולה של בעל השפע חיים, כבוד קדושת האדמור מקלויזנבורג, רבי די רבי יקותיאל יהודה הלברשטם, מייסד ומחולל מפעל השס המפורסם, מקים עולם של תורה בנתניה, עולם של תורה, מוסדות תורה בראשות בנו, כבוד קדושת האדמור שליטה. בספר ניצוצי התורה הוא מביא מאמר בשמו של האדמור מקלויזנבורג, בעל השפע חיים, האדמור מצאנז. הוא אומר רעיון יפהפה, אני רק רוצה קצת לחדד את הדברים שלו. אמר האדמור מקלויזנבורג, משה רבנו ירד מהשמיים עם הלוחות ורואה שרוקדים, רוקדים, מה עשה משה רבנו? וישלח מידיו את הלוחות, השליך אותם. שואל האדמור מקלויזנבורג, שאלה שכולם שואלים, לא הבנתי, ראית שרוקדים מסביב לעגל, אתה חושב שצריך לשבור? למה לשבור? תחזיר את התורה בחזרה לקדוש ברוך הוא. תגיד, באתי לפה, אנשים רוקדים מסביב לעגל, בבקשה ריבונו של עולם, אני לא נותן להם את התורה, זה לא האנשים האלה, בבקשה, אני רוצה להם חזרה. דרך אגב, כתוב בחז"ל, מובא במערשו שהקדוש ברוך הוא לא רצה לתת לו את הלוחות בכלל. ברגע שעשו את העגל, הקדוש ברוך הוא לא רצה לתת לו את הלוחות, הוא רצה להשאיר את הלוחות למעלה. משה רבינו לקח את זה בידיים שלו, כך אומר המערשו. נו, אני שואל את השאלה, משה רבינו בא ורואה, הקדוש ברוך הוא אמר לו, עשו עגל, אמר, לא יכול להיות, לא יכול להיות. הוא ירד למטה וראה את העגל, מה עושים? תחזור בחזרה למשלח ותחזיר בחזרה, למה לשבור את הלוחות? בא, אתה מקבל מכתב, המכתב הזה מכתב רשום, הבן אדם לא נמצא, אז מה אתה עושה? אתה קורא את המכתב? אתה שולח את זה לדואר, בחזרה, אומר, מה אתה שובר? מה קרה? תחזיר את זה לקדוש ברוך הוא, מה אתה שובר? שאלת הגמרא במסכת שבת, אומרת הגמרא, אתה יודע למה הוא שבר את הלוחות? כי משה רבינו לא רצה שעם ישראל יהיו נידונים כאשת איש. מה יהיו נידונים? כפנויה. לכן הוא אמר, אני אשבור את הלוחות, אז לפחות יהיו נידונים כפנויה ולא כאשת איש. כי הוא מסר להם את הלוחות, אז הם נידונים כבר כאשת איש, כי היה כאן מעשה כתובה, זה מה שהוא עשה. טוב, נפלא. זה לא מתרס לגמרי את השאלה, גם אם הוא מחזיר את הלוחות אחורה, זה גם היה, עדיין לא נחשבים להיכנס כאשת איש. הוא מחזיר את זה לקדוש ברוך הוא. טוב, הוא שבר את זה, כדי לזעזע את עם ישראל, אז הוא שבר את זה. בסדר גמור. יוצא שמה? שהמחשבה של משה הייתה נכונה, המעשה לא היה נכון. המעשה לשבור את הלוחות הוא לא היה נכון. המחשבה שלו הייתה נכונה כדי להציל את עם ישראל מדין של אשת איש. אז הוא עשה, המעשה היה לא נכון, המחשבה הייתה נכונה. אבל אחרי שהוא עשה את זה, הקדוש ברוך הוא הודה לו גם על המעשה. מה הוא אמר לו? אשר שיברת, ישר כוחך ששיברת. זה אחרי שהוא שבר. אבל לכתחילה, עשית מעשה על דעת עצמך. מי אמר שזה נכון? אחרי זה הקדוש ברוך הוא הודה לך. יוצא שהקדוש ברוך הוא, כשהוא היה כאן מחשבה טובה והמעשה לא טוב, הקדוש ברוך הוא אמר, אם המחשבה הייתה טובה והמעשה לא טוב, הולכים אחרי המחשבה. יפה מאוד. אמר לו הקדוש ברוך הוא, עוג מלך הבשן, אל תפחד ממנו. למה אל תפחד ממנו? כיוון שהמעשה שלו מעשה טוב, אבל המחשבה שלו מחשבה לא טובה. הולכים אחרי מה? אחרי המחשבה או אחרי המעשה? אחרי המחשבה. ומה הייתה המחשבה שלו? מחשבה רע. אם המחשבה שלו הייתה כדי שאברהם ימות ויקח את שרה, אז המחשבה לא טובה. אז אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תירא אותו. למה? כי בידך נתתי אותו. תסתכל על הידיים שלך. מה עשית בידיים? ושני לוחות אבנים הוריד בידו, וישלך משה את הלוחות בידו, הוא השליך את הלוחות מהיד שלו. אם השלכת את הלוחות, למה? כי אמרת שמה? כדי שעם ישראל יהיה נידון כפנויה ולא כאשת איש. ואני אמרתי לך ישר כוח, למה? כי הולכים אחרי המחשבה ולא אחרי המעשה. אם ככה תלך אחרי המחשבה של אוג, מה הייתה המחשבה של אוג כשאברהם אבינו ימות? ואז הוא יוכל לקחת את שרה. נכון שהמעשה היה טוב, שבסוף זה לא נגמר כמו שהוא רצה. אבל אם הולכים אחרי המחשבה, אין לך מה לפחד. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תירא אותו, כי בידך, בידיים האלה, ששברו את הלוחות, אני אתן לך את עוג מלך הבשן. כך אמר כבוד קדושת האדמו"ר מקלויזנבורג, זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל. טוב, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, אני רוצה ברשותכם ללכת לעוד רעיון אחד לפני שנתקדם הלאה. בספר שמן ראש, בחלק ח' הוא מביא תשובה של החתם סופר, ועל התשובה של החתם סופר הוא מוסיף על זה עוד משהו. כתוב החתם סופר שמשה רבינו פחד מעומק הבשן בגלל סיבה אחרת. אמרנו מקודם בשם חז"ל
שהוא פחד שמה מעלו בחרם. כך אמרנו, ובאמת אחן מעל בחרם, כמו שהוא בעצמו הודע שהוא מעל בחרם של סיחון ואוג. ומשה רבינו פחד מזה, אומרים חז"ל, שמה מעל בחרם. אומר החתם סופר, אתה יודע ממה הוא פחד? הוא פחד שמה אוג מלך הבשן יהיה קטרוג על עם ישראל. למה יהיה קטרוג על עם ישראל? לפי שבזכותו של אוג מלך הבשן הלך אברהם למלחמה. אם הוא הלך למלחמת ארבעת המלכים, הוא ברוך השם הציל את לוט. אחרי שהוא הציל את לוט, בא אליו מלך סדום ואמר לו, תן לי הנפש והרכוש כך לך. מה אמר לו אברהם אבינו? הרימות ידי אל השם כל עליון, קונה שמיים וארץ, אם ייקח מחוץ ועד צרוכנל, אני נשבע, הרימות ידי אל השם כל עליון, קונה שמיים וארץ, אם ייקח מחוץ ועד צרוכנל, ולא תאמר אני ישרתי את אברהם. יוצא שאברהם אבינו לא לקח שום דבר מהשלל שמגיע לו על פי דין. על פי דין מגיע לו השלל הזה. הוא נלחם את ארבעת המלאכים, כולם טבעו שם בעירות בעירות חמר, כולם שקעו שם, יכל לקחת את זה, זה שלו על פי דין, והוא לא נגע בזה. למה הוא לא נגע בזה? הרימות ידי אל השם כלליון קונה שמיים וארץ, אם ייקח מחוץ והסוכנל. יפה מאוד. אומר החתם סופר, אמר משה רבינו, יוצא שבזכותו של אוג מלך הבשן הלך אברהם למלחמה ולא לקח שום דבר מהשלל, ועם ישראל הלך למלחמה נגד סיחון ולקח דברים מהשלל. אז אוג מלך הבשן יהיה מקטרג על עם ישראל שלקחו מהשלל נגד מוישה רבי, נגד אברהם אבינו ואוג. אוג שלח אותו למלחמה ואב המלך הלך למלחמה ולא לקח שלל, אז זה יהיה קטרו. כך אומר החתם סופר. בא הספר שמן ראש ואומר מדילי, אומר, אני רוצה לומר לך, ממה פחד משה רבנו? כתוב בחז"ל שבזכות גמרא בסוטה דף י"ז, אומרת הגמרא, בזכות שאמר אברהם אבינו מחוט ועד צרוכנל, זכו ישראל למה? לרצועה של תפילין ולחוט תכלת בציצית. כך אומרת הגמרא, בזכות שאמר מחוט ועד צרוכנל, זכינו לחוט תכלת בציצית וזכינו לרצועה של תפילין. נפלא ביותר. אומר הספר שמן ראש, מזה פחד מוישה רבינו. מה הוא פחד? אם מי שהביא את אברהם אבינו למלחמה, מי זה היה? אוג מלך הבשן. ובזכות המלחמה הזאת זכו ישראל למה? לרצועה של תפילין. אז יוצא שכל התפילין שאנחנו מניחים בזכותו של אברהם אבינו. שמי הביא אותו? אוג מלך הבשן. אם אוג מלך הבשן הביא אותו למלחמה, אז יש לו זכות של מה? של כל הרצועות של התפילין שאנחנו מניחים. מה כתוב בתורה? והיה לאות על ידך, אז האות שעל יד שלך, זה מה שנקרא, האות נקרא על היד, ברצועה שאתה קושר אותה על היד. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אל תירא אותו, אל תפחד מהאות של התפילין, כי בידך נתתי אותו. היד הזאת שקושרים עליה את התפילין, שנאמר וקשרתם לאות על ידיך, על ידי הרצועה של התפילין, אל תפחד מהזכות הזאת, זה לא יעמוד לו לזכות. כך אומר הספר שמן ראש. לולא דמסתפינא, הייתי מתחבר לשמן ראש, ונותן לזה אות סגירה. מה הקדוש ברוך הוא אומר? אל תירא אותו, כי בידך נתתי אותו ואת כל עמו. אומרים חז"ל, בזכות שאמר אברהם אבינו, עם מחוט ועד צרוכנל, זכינו לחוט שצבעו תכלת. למה לא בורדו? למה לא בורדו? כי הגמרא אומרת, כי תכלת דומה לים, וים דומה לרקיע, ורקיע זה כיסא הכבוד. נו, אז מה זה עושה לך שאתה נזכר בכיסא הכבוד? מה נקרא? מה אתה שנזכר בכיסא הכבוד, מה זה עושה? יראת שמיים, בדיוק ככה, פחד מהקדוש ברוך הוא, נכון? לפני מי אתה עתיד ייתן דין וחשבון? אתה נכנס לפחד שאתה רואה את חלד, נפלא ביותר. יוצא שהפחד של עם ישראל, ממה זכינו פחד של עם ישראל? לראות את הקדוש ברוך הוא כל הזמן מול העיניים? בזכות מה? בזכות התחלת שיש לנו בציצית, נכון? מי הביא לנו את הפחד הזה? אברהם אבינו שאמר מחוט ועד צרוכנל. מי הביא את אברהם אבינו למלחמה? אוג מלך הבשן. יוצא שכל הפחד שיש לנו מכיסא הכבוד רשום למי? אז אני צריך לפחד מאוג מלך הבשן שהוא הביא את הפחד על עם ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא, לא פחד ולא שום דבר, אל תפחד ממנו, הפחד לא קשור אליו. הפחד של החוט בצבע תכלת לא קשור אליו. לכן הוא אמר לו, אל תירא אותו, אל תפחד לא מהתכלת ולא מאותו, לא מהאות של התפילין, ושניהם ביחד נכנסים בתוך המילה אחת. יש לנו כאן תשובה נוספת להסביר. טוב, לפני שנלך אני רוצה להביא עוד שתי נקודות ובעזרת השם נוכל להתחיל את השיעור. שימו לב, יש בזוהר הקדוש בפרשת השבוע שהוא פחד מאוג מלך הבשן, לשיטה שאוג מלך הבשן הוא אליעזר עבד אברהם. אז כתוב בזוהר הקדוש שבשעה שאברהם אבינו נימול ביחד עם כל אנשי ביתו, גם נימול אליעזר, ואם אליעזר נימול אז יש לו עוד ברית קודש, נכון? מה אנחנו מברכים בברית?
וצאצאיו חתם בעוד ברית קודש. אומר הזוהר, מזה פחד משה רבינו. מה הוא פחד? שאם הוא אליעזר, אז הוא נימול, אז יש לו כוח הברית. לכן אמר לו, אל תראה אותו, אל תפחד מהאות הזאת של וצאצאיו חתם בעוד ברית קודש, הוא כבר חילה את הברית שלו, אל תפחד מזה. כך מובא בזוהר הקדוש שלומד חוק לישראל, זה היה היום, יום חמישי, בחוק לישראל. טוב, נפלא ביותר. בא הארי הקדוש ואומר דבר נפלא. אומר הארי הקדוש, דע לך, שבתוך אוג מלך הבשן הייתה נשמה של התנא רבי שמעון בן נתנאל. רבי שמעון בן נתנאל. מצאנו בהרבה מקומות, מי שקצת למד בספרי קבלה יודע, שהרבה נשמות של תנאים התערבבו בכל מיני אירועים. מצאנו את רבה במערה של לוט, מצאנו את כמה תנאים שהיו בשכם, יש כל מיני מקומות שנמצאים כל מיני תנאים. אומר הארי הקדוש, שנשמת התנא שמעון בן נתנאל נמצאת אצל אוג. אוג, מה הוא עושה אצל אוג? אוג מלך הבשן, בשן ראשי תיבות, שמעון בן נתנאל. יפה מאוד, כך אומר הארי הקדוש. רבותיי, אם אתם זוכרים, במשנה, בפרקי אבות, בפרק ה', אומרת המשנה, חמישה תלמידים היו לו לרבן יוחנן בן זכאי, הוא היה מונה שפחם. רבי יוסי הכהן חסיד, ומה? רבי לעזר בן ערך כמעיין ומתגבר, רבי לזר בן הורקנוס, בורסות שאומר טיפה, רבי יוסי הכהן חסיד, רבי שמעון בן נתנאל ירחד. יוצא שהירחד במשנה מיהו? שמעון בן נתנאל. יוצא שהיסוד של ירחד איפה נמצא? אצל אוג מלך הבשן. אז משה רבינו פחד, שאם הוא יהרוג את אוג מלך הבשן, הוא יהרוג את היראת חטא, אז מזה הוא פחד ממנו. אמר הקדוש ברוך הוא, אל תירא, הכל בסדר גמור. לא יירא ואז החטא, אתה תהרוג אותו, הכל בסדר. לכן הוא פחד, כי הירא חטא נמצא בתוכו. חשבתי, כשראיתי את זה בארי, חיברתי את זה למה שאמרנו קודם, שמה? איך נכנסה בו נשמה של רבי שמעון בן נתנאל? כי אם אמרת שהוא הביא את החוט של התכלת, והחוט של התכלת מביא עירה, אז לכן בא שמעון בן נתנאל, ששמעון בן נתנאל נאמר עליו שהוא ירא חטא, יכול לקשור את כולם ביחד, ויש לך כאן חשבון נפלא. אמר הקדוש ברוך הוא, אל תירא אותו, אל תפחד לא מהיראה שלו, בגלל כיסא הכבוד, בגלל התכלת, ולא בגלל הזכות של התפילין, ולא הברית מילה, ולא נתנאל. ברבי שמעון, שום דבר, אל תפחד משום דבר, שמעון בן נתנאל, אל תפחד משום דבר, ואתה יכול להרוג אותו. טוב, נפלא ביותר. אני רוצה רק לעמוד בקצרה על יסוד אחד לפני שנסגור את כל הקצוות. רבותיי, כתוב בחז"ל שאוג מלך הבשן הוא עתיק מאוד, עתיק מאוד מאוד. הוא נמצא עוד בתיבת נוח. אני לא יודע בין כמה הוא היה כשהוא היה בתיבת נוח. הוא נקרא פליט שהוא נפלט מדור המבול. הוא היה בתיבת נוח, והוא היה צמוד לתיבה, והראש שלו היה בתוך התיבה, והוא נשם מתוך התיבה. אז אם הוא היה בדורו של נוח בתיבה, תיבת נוח הייתה בשנת 1656 שנה. מלחמת משה רבינו עם אוג, כשהוא גמר אותו, באיזה שנה זה היה? שנת 2488. כמה זה 2488? מינוס 1656, כמה יש לכם? בערך 800 שנה. 800 שנה. 800 שנה, למה? 488, ויש לך... טוב, בערך 800 שנה. מה הרב? 1606. המבול? ב-1606 הוא נולד? מה? אולי 1606. ושהוא מת, הוא היה בין 1606? אני לא מכיר. אני יודע שהוא היה במבול, לא יודע בין כמה הוא היה במבול, אין לי מושג. אז תעשה את החשבון, מ-1656 על 2488, גם אם הוא היה בין 30 או 40, אינני יודע. אם אתה אומר שהוא היה כזה ותיק, אז זה מיוחד. זאת אומרת שהוא היה הכי, הכי זקן שהיה בעולם. יותר מקין על פי החשבון שלך. טוב, אינני יודע. טוב. 920 שנה. מה? 920 שנה. לא, לא יכול להיות. לא יכול להיות. מה? לא, לא יכול להיות. זה 800 שנה בערך. טוב, בקיצור, רבותיי, 800 שנה היה אוג מלך הבשן. נפלא ביותר. אוג מלך הבשן היה בתיבת נוח. אוג מלך הבשן ראה את אברום אבינו, ראה את יצחק אבינו וראה את יעקב אבינו. ראה את כל האבות הקדושים, אתה רואה שהוא נפגש בסוף עם משה רבינו. אני לא נכנס לזה שאוג מלך הבשן היה אליעזר עבד אברהם. לא נכנס לזה. אני אדבר עליו שהוא היה מלך הבשן.
מלך הבשן הראשון, מלך הבשן השני, עברו מאחד לשני, לא ניכנס לכל החשבונות. נגיד מה שהיה היה, בכל אופן אלה הדברים שמביאים רבותינו בעניין הזה. מה רבנו? טוב, בקיצור, יש לנו כאן את החשבון. אומרים חז"ל, הוא פגש את אברהם אבינו, ויבוא הפליט ויגד לאברהם העברי. מה הוא רצה שם לעשות? שם הוא רצה שאברהם אבינו ימות והוא ייקח את שרה. איזה אבון יש בזה? אומר הספר מדרש אור חדש, יש כאן אבון של גילוי עריות. הוא רצה לקחת אותה לאישה, אז הוא רצה גילוי עריות. מה יש לנו עוד? יש לנו בפעם השנייה הוא פגש אותו אצל יצחק אבינו. איפה אצל יצחק אבינו? הוא היה בברית של יצחק אבינו. היה בברית. הוא היה בברית, כתוב, היה אברהם משתה גדול. שואלים חז"ל מה זה משתה גדול? חז"ל גדול, שכל גדולי העולם היו שמה. מי זה הגדולי העולם שהיה שמה? עוג מלך הבשן. לא יודע איפה הוא הושיב אותו, אין לי מושג, יכול להיות מחוץ לאוהל. לא נראה לי שאפשר להכניס אותו באוהל, אבל בטח ישב שם באיזה מקום. פגשו אותו כל האנשים, אמרו לעוג מלך הבשן, אתה הרי אמרת שאברהם אבינו פרידה הכרה לא יולד. אתה אמרת שהוא לא יולד. אם הוא לא יולד, אז איך יש כאן ברית של יצחק אבינו? שעק עוג מלך הבשן, לא הבנתי, מה? זה גם כן בן אדם זה? באצבע הקטנה אני מועך אותו. אני עושה והוא איננו. לא צריך הרבה, אני עושה לו ככה עם האצבע ואני הורג אותו. כך אומר חז"ל. הוא אמר לו הקדוש ברוך הוא, כך אמרת? אתה הורג אותו באצבע? חייך שתראה אלפים ורבבות יוצאים ממנו, ובידי משה רבינו אתה עתיד ליפול. וחשבתי לעצמי שגם משה רבינו עשה לו. אותו דבר, באותו משקל, הוא עושה לו מכה, אבל זה לא משנה, זה אותו דבר. אתה אמרת, תהרוג אותו ככה, קיבלת בקונטרה, אותו דבר. טוב, נפלא ביותר. ואף אצל יעקב אבינו הוא פגש. איפה הוא פגש את יעקב אבינו? פילי פלאות. משה יעקב אבינו ירד למצרים, הוא הגיע לפרעה, כשהוא הגיע לפרעה, הוא מושש את עוג מלך הבשן ליד פרעה. זה כזה דבר לא סימטרי, כל הפרעות הזה זה 50 סנטימטר, כל הגודל שלו, ביחד עם עוג מלך הבשן, 375 מטר, לך תשים אחד מול ידו, לא יודע מה הם עושים ביחד, שני הדברים האלה, אולי זה קונטרסט, איך אומרים, אחד כזה, זה נותן קונטרה לגודל של פרעה. מגיע יעקב אבינו, ואיך שמגיע יעקב אבינו, שואל אותו פרעה, תגיד, אתה לא אמרת שאברהם אבינו פרידה הכרה ואינו מוליד? אתה לא אמרת ככה? הרי בן בנו ושבעים נפש מירחו, אתה תראה. טוב, נרד אחר כך. בכל אופן, מה שכתוב כאן אמר לו, שאוג מל אמר לו, אתה אומר ככה? אתה אמרת עליו שהוא פרידה הכרה אינו מוליד? אמר לו, איך יכול להיות שהנה אתה רואה, הגיע יעקב אבינו ושבעים מצאצאיו, איך יכול להיות? אמר לו, ככה אני אתן בו עכשיו עין הרע. התחיל עוג מלך הבשן, מכניס בו עין הרע. הכניס בו עין הרע. אומר לו הקדוש ברוך הוא, רשע, מה אתה מכניס עין הרע בבניי? תימס עינו של אותו האיש, עתיד אותו האיש ליפול בידם, הרי הוא בידך נתתי אותו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה כך אמרת, אתה תימסר בידיו. למדנו מכאן שהיה גם אצל אברהם אבינו, גם אצל יצחק אבינו, גם אצל יעקב אבינו. עד כאן הדברים. בא המדרש אור חדש ואומר דבר יפהפה. אומר המדרש אור חדש, דע לך, בחלק הראשון אצל אברהם אבינו הוא רצה גילוי עריות, אצל יצחק אבינו הוא רצה שפיכות דמים, ואצל יעקב אבינו מה הוא רצה? לא, עין הרע. אלה השלושה דברים. אומר הספר מדרש או חדש דבר יפה, אברהם אבינו עמידה שלו חסד, תיתן אמת ליעקב חסד לאברהם. יש דבר שנקרא חסד דה טומאה, חסד דה קליפה. מה חסד דה קליפה? מה זה? עריות. עריות נקרא חסד דה קליפה, מופיע בפרשת אחרי מות. מה מופיע? כי חסד הוא. מה זה חסד? חסד של עריות, זה נקרא חסד דה קליפה. כשאברהם אבינו יצא ממנו ישמעאל, איך קוראים לזה חז"ל? ישמעאל נקרא חסד דה קליפה, כך הוא נקרא. למה? שרה ממנו אמרה גרש, למה גרש אותו? כי ראתה אותו מצחק. מה זה מצחק? גילוי עריות. למה? כמו שכתוב אצל אשת פוטיפר, הביא לנו איש עברי לצחק בנו, פירוש דבר שזה העניין, זה מה שרצה לצחק. טוב, נפלא ביותר. מה היה אצל יצחק אבינו? אצל יצחק אבינו אמר אני אהרוג אותו, הורג אותו. מה זה? זה עניין של שפיכות דמים. יצחק אבינו עמידה שלו גבורה. מה הפסולת של הגבורה? זה שפיכות דמים. מי זה השפיכות דמים שיצא מיצחק אבינו בפסולת? מי זה?
עשיו, ועשיו הוא הפסולת. אז עושה שהפסולת של חסד, של גבורה, של אטומה בגבורה, זה שפיכות דמים. אם ככה יוצא שאצל אברהם יצא חסד אטומה, ישמעאל. אצל יצחק יצא גבורה בטומה, יצא עשיו. אצל יעקב אבינו, שהיה חסד, שהיה חסד וגבורה ביחד. והמידה שלו הייתה מידה שנקראת תפארת. אז אם הוא נקרא תפארת, שם לא היה פסולת. המיטה שלו הייתה שלמה. מיטתו של יעקב אבינו שלמה. עד כאן הדברים שאומר הספר מדרש אור חדש. הוא בא ומוסיף רעיון נפלא. בעזרת השם, בשבוע הבא נקרא פרשת בלק, בעזרת השם. בלק יוצא לקלל את ישראל. ותרא האתון את מלאך השם ניצב בדרך, וחרבו שלופה בידו, ותת האתון מן הדרך, ותלך בשדה. היא יצאה מכביש 6, ירדה לשדה. אבל בשדה, בהתחלה היא יכולה ללכת איפה שהיא רוצה, ימינה שמאלה. ויעמוד מלאך השם ממשעול הכרמים, גדר מזה וגדר מזה. ותרא האתון את מלאך השם, ותלחץ אל הקיר. ומה קרה? ותלחץ את רגל בלעם אל הקיר. זאת אומרת, צד אחד היה מעבר, בצד השני היא לחצה לו את הרגל. ויוסף מלאך השם עבור, ויעמוד במקום צר אשר אין דרך לנטות ימין ושמאל, ותרא האתון את מלאך השם, ותרבץ תחת בלעם, ויחרף בלעם, ויח את האתון במקל. שואל רש"י במקום בשם חז"ל, מה זה? מה זה החלוקה הזאת? בפעם הראשונה הוא יורד לשדה, אפשר ללכת בשתי צדדים. בפעם השנייה, יש גדר מזה, נלחץ למקום אחד, בצד השני אפשר לעבור. בצד השלישי, בפעם השישית, אי אפשר לעבור, עומד מלאך, לא נותן לו לעבור. אומר רש"י, ובמדרש תנחומה כתוב, סימני אבות תראה לו. אמר לו, תשמע, שלוש פעמים כנגד האבות הקדושים. מה פירוש הדבר? אומר המדרש, בפעם הראשונה זה כנגד אברום אבינו. אמר לו, אתה רוצה לקלל את ישראל אצל אברום אבינו, אתה יכול לקלל. למה אתה יכול לקלל? כי יש לה כללה על מה לחול משני צדדים. זה יכול ליפול או על ישמעאל או על בני קטורה. איפה שאתה רוצה, שם אתה יכול לקלל, יתפס על אחד של שניהם. שהוא בא לקלל את יצחק אבינו, אמר שם, אתה יודע איפה זה יכול להיכנס? רק מצד אחד. אצל יעקב לא יכול להיכנס, אתה יכול לקלל את הצד של עשיו. בפעם השלישית, אין דרך לפתות ימין ושמאל. אין דרך לבנות ימין ושמאל, ואז מה? סגור. זה כנגד יעקב אבינו, שם אמר, אין לך מה לקלל. למה אין לך מה לקלל? כי שם יעקב אבינו מיטתו שלמה. אם המיטה שלו שלמה, אתה לא יכול לקלל. מה הוא עשה כשהוא ראה שהוא כבר לא יכול לקלל? הוא רוצה לקלל. מה הוא רואה? פה סגור, פה סגור, מה עושים? אומר רש"י, וישא בלעם את עינו. אומר רש"י, ביקש להכניס בהם עין הרע. אומר רש"י, מכאן שלוש מידותיו של בלעם. עין רעה, רוח גבוהה ונפש רחבה. יוצא שמה? שבפעם השלישית שהוא ראה שלא הולך לו, אז מה הוא עשה? נתן עין הרע. אומר הספר מדרש אור חדש, זה בדיוק מה שעשה עוד מלך הבשן. בפעם הראשונה הוא ניסה גילוי עריות אצל אברהם אבינו, כי זה פסולת דה חסד. אחרי זה הוא ניצא שפיכות דמים, כי זה פסולת דה גבורה. ואחרי זה שהוא ראה שהגיעו לתפארת, ואי אפשר לעשות כלום, אמר, עכשיו אני אתן בהם עין הרע. מי הלך בדרך הזאת? בלעם, הלך באותו דרך. למדנו שעוג מלך הבשן ובלעם זה אותו סוג של עניין, כך אומר הספר מדרש אור חדש. טוב, לאחר הדברים האלה, רבותיי, בסייעתא דשמיא, הגענו לקו הסיום של היום, ובעזרת השם בוא נלמד כאן יסוד נפלא בעבודת השם בכל אחד ואחד מאיתנו. בגמרא, במסכת ברכות בדף נ"ד, אומרת הגמרא, ובעזרת השם בלי נדר נקדיש פעם שיעור שלם רק על הגמרא הזאת. הגמרא הזאת שווה שיעור שלם בפני עצמו, לפחות כמה שורות שכתובות שם בגמרא. הרואה מעברות הים ומעברות הירדן, נחלי ארנון, אבני אל גביש במורד בית חורון, אבן שביקש לזרוק עוג מלך הבשן על ישראל, ואבן שישב עליה משה רבינו בשעה שעשה יריחו מלחמה, בשעה שעשה יהושע מלחמה בעמלק, אשתו של לוט, חומת יריחו שנבלעה במקומה, על כולם צריך שייתן הודעה ושבח לפני המקום. אומר לנו, אומרת הגמרא, מי שרואה את כל הדברים האלה, נחלי ארנון, אבני אל גביש, אבן שביקש עוג לזרוק, הוא רואה את הנציב מלח של אשת לוט, רואה את חומת יריחו, מברך ברכה. איזה ברכה הוא מברך? אומרת שולחן ערוך סימן רש"ח, שעשה ניסים לאבותינו במקום הזה. נפסק להלכה, מחבר פוסק את זה בסימן רש"ח. אומרת הגמרא, נ"ד עמוד ב', אבן שביקש עוג מלך הבשן לזרוק על ישראל. גמרא גמירי לה. יש לנו גמרא. מה הגמרא?
מחנה ישראל כמה הבי? מה הגודל של מחנה ישראל? אומרת הגמרא, תלת הפרסה על תלת הפרסה. שלוש פרסאות על שלוש פרסאות. כל פרסה זה 4 קילומטר. יוצא שכל פרסה, יש לנו שלוש פרסאות, זה 12 קילומטר על 12 קילומטר. היא הקרטורה בתלת הפרסי, והייתי על רישי. הוא הרים הר בגודל של 12 קילומטר על 12 קילומטר. יפה מאוד, נו נפלא ביותר. והייתי קודשא בריחו עלי קמצי. הקדוש ברוך הוא הביא לו נמלים בתוך ההר. מה עשו הנמלים? הנמלים פוררו את ההר ונקבוע ונחית בצווארי. ההר התפרר וטק נפל לו על הראש. אומרת הגמרא, ובאי למשלפה, הוא רצה לשלוף את ההר, מה שחישין אלי גיסא אולי גיסא, השיניים שלו יצאו ונתקעו בתוך ההר, ולא מצי למשלפה, הוא לא הצליח להוציא את זה החוצה. היינו דכתיב שיני רשעים שיברת, אל תקרי שיברת, אמר רבי שמעון בלקיש, שיני רשעים שיברת, אל תקרי שיברת, אלא שירבבת. טוב, באה הגמרא ואומרת איך זה נגמר, משה כמה הבי, מה הגודל של משה רבינו? 10 אמות. למה, מאיפה אנחנו לומדים את זה? הוא הרי עשה את הקרשים של המשכן, והקרשים של המשכן הגובה שלהם כמה היה? 10 אמות. ושגיל נגרע בת 10 אמות, הוא לקח רומח בגודל של 10 אמות, שבר 10 אמות, הוא קפץ 10 אמות, הוא מחיה בקרסולה וקטלי, נתן לו מכה בקרסול והרג אותו. עד כאן הדברים. יופי. אז מי שרואה את ההר הזה, יברך שעשה ניסים. יופי, נפלא ביותר. רבותיי, אני רוצה דבר ראשון לומר שנדמת כלל. הביאור הלכה במקום הזה בסימן ריש י"ח, כותב הביאור הלכה, שאת הגמרא הזאת צריך ללמוד כפשוטה, כפשוטה. למה כפשוטה? פשוט מאוד. האבא של סיחון ואוג, שני המלכים האלה, האבא שלהם היה מאותם אנשים שעליהם נאמר בסוף פרשת בראשית, ויראו בני האלוקים את בנות האדם כי טובות הנה, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו. אומרת הגמרא, מסכת נידה, דף סמך אלף, אתה יודע מי זה? אביו של אוג קוראים לו אחיה בן שם חזאי ועזאל. הם מלאכים שירדו מן המרום בדור אנוש, וממילא גבורתם עצומה. אז אם הם הבנים של מה? של אותם מלאכים שנאמר עליהם, ויראו בני האלוקים את בנות האדם, תבין שהכוח שלהם הוא כוח של מלאכים, זה לא כוח של בני אדם. אם זה כוח של מלאכים, ישנה תוספות במסכת פסחים, שהזכרנו אותו כבר כמה וכמה פעמים, המקור שזה, כפי שמבאר הספר זרע ברך בהרחבה גדולה בפרשת ויירו, באו 3 מלאכים לביתו של אברהם אבינו, רש"י כותב ש3 המלאכים היו נראו כמו ערבים. מה אומר המדרש? אחד היה נראה כמו רב חובל, אחד היה נראה כמו קונדיטור, ואחד היה נראה כמו ערבי, כך כותב המדרש. שואל הספר זרע ברך, למה התחפושת הזאת? למה אי אפשר לבוא בתלבושת אחידה? למה אחד כמו קונדיטור, אחד כמו רב חובל ואחד כמו ערבי? מביא הזרע ברך תוספות במסכת פסחים, שתוספות במסכת פסחים אומר שהעולם מחולק ל3 חלקים, שליש ים, שליש מקום יישוב ושליש מקום מדבר. זה לא שלישים שווים, הכוונה ל3 חלקים, כי כולנו יודעים היום בצילומי לוויין שהמים הוא יותר גדול מאשר כל היבשה ביחד, אבל הכוונה ל3 חלקים. אומר הספר זרע, אומר תוספות במסכת פסחים, יש פסוק בספר דניאל, נאמר על המלאך וגביעתו כתרשיש. אומרים לך, זה על מה זה וגביעתו כתרשיש? תרשיש, 2/6. 2/6 כמה זה? שליש. אז כל מלאך יכול להחזיק שליש עולם. אומר הספר זרע ברך, 3 המלאכים שבאו לביתו של אברהם אבינו, אחד היה לבוש כמו רב חובל, כי הוא הממונה על מה? על המים. זה שהיה לבוש בצורה של ערבי ממונה על המדבר. וזה שהיה לבוש בצורה של קונדיטור, הוא אחראי על הקונדיטוריות בבני ברק. נורא דבר, זה היסוד שלנו. אז איפה שיש יישוב בני אדם, יש קונדיטוריות. נו, בסייעתא דשמיא. יוצא שאלה 3 המלאכים האלה. אם ככה אתה רואה ש3 מלאכים מחזיקים את העולם, אז מה אתה מתפלא שיש בן אדם שיכול להחזיק 12 קילומטר על 12 קילומטר? אתה מדבר איתי המלאכים שמחזיקים שליש עולם, מה אתה מתפלא בכלל? טוב, מסופר שהיה אברך אחד שהיה נוהג להביא לחזון איש בליטה, בקוסובה, נהג להביא לחזון איש כל שבת יין. כך הוא נהג, בליטה לא היה יין, זה לא כמו הדור שלנו, ברוך השם, אח שרדרה,
שכל בית שלישי יש לך יקב, ברוך השם. פעם היה יינות, זה היה דבר בלתי מצוי בליטה, אז זה אברך אחד שלקח על עצמו להביא לחזון איש יין. הביא לו יין, ואת היין הזה היו עושים מצימוקים בכלל. צימוקים, משרים אותם, עשו יין. ויום אחד הוא בא לחזון איש ואמר לו, הגמרא הזאת, במסכת ברכות, זה מה שנקרא, זה גוזמה, זה לא הפשט של הרינהר. הכוונה שאתה רוצה להגיד על בן אדם שהוא מה שיש לו כוחות, איך אתה אומר עליו? הוא יודע להזיז בתים, נכון? אתה רוצה להגיד על מישהו, אתה אומר, נכון? הוא בולדוזר, הוא בולדוזר, הוא הר אדם. אתה אומר, יש כאלה ביטויים, אתה רוצה לתאר איזה מושגים, אתה אומר, זה לא הפשט, הוא באמת, לקחת, לא הכוונה, 12 קילומטר, איך בן אדם יכול להרים? אמר לה חזון איש, בשבוע הבא אל תביא לי יין. אל תביא לי יין. אמר לו, למה? אומר, כי אתה אפיקורוס. אתה אפיקורוס. המשנה ברורה אומר שזה הלכה. זה היה כדברים כפשוטם. אם אבא שלו היה שם חזאי, ואבא שלו היה הזאל, המלאכים האלה הביאו כאלה ולדות לעולם. זה לא פלא, הדברים נלמדים כפשוטם. טוב? רבותיי, דברים כפשוטם, אנחנו לא חולקים, זה מה שאומר לנו מרן, החפץ חיים, בביאור הלכה, שם ריש י"ח. אבל צריך לדעת, שהרשב"א, והמהרש"א, והבן יהוידע, אומרים לנו שהדברים לא כפשוטם. לא כפשוטם. אומר הבן יהוידע, אתה יודע כמה זמן הולך לקחת, ללכת 12 קילומטר? כמה זמן לוקח? יותר משלוש שעות. שלוש שעות. כך אומר הבן יהוידע, 12 קילומטר, הולכים שלוש שעות. השיעור שלו זה חבדה לדמה על חבדה לדמה. הוא מהלך שלוש שעות וחצי, ואפילו יותר. ואפילו אם נאמר שהיה מן הנפילים, אי אפשר לו לעקור הר כזה בטבע. ככה כותב מרן הבן יהוידע. טוב, אתה יודעת שיש בן יהוידע, יש גם רשב"א כזה, ויש גם מהרש"א כזה. צריך לדעת. אבל אנחנו, יש לנו הלוכה. לנו יש ספר הלוכה, יש לנו חזון איש. הרשב"א אמר את דרכו, המהרש"א אמר את דרכו, הבן יהוידע, כל אחד הלך בדרכו. לנו יש משנה ברורה. אז צריך ללמוד את זה. הדברים כפשוטם, אבל מונח בתוך הדברים כפשוטם, מונח בזה עומקין, מונח בזה רמזים. בא הרשב"א, מה? מה הנפקמין בסימן הזה? תכף, תכף, אנחנו הולכים עכשיו לדבר על זה. זה בדיוק הנושא. בא הרשב"א, אין לנו את הרשב"א על אגדות חז"ל. הרשב"א על אגדות חז"ל, הכל נמצא בעין יעקב. הרשב"א השאיר ספר, לא, אין לנו את הספר הזה בכלל. רק בספר עין יעקב יש תשובות של הרשב"א באגדתא, זה מה שיש לנו. אז העין יעקב, בגמרא הזאת בברכות דף נ"ד, מביא את דברי הרשב"א. הרשב"א בא ואומר דבר אחד, חז"ל הקדושים השתמשו לפעמים כדי להעביר דברים מסוימים, הם השתמשו במשלים. השתמשו במשלים כדי להגיד את זה. מה הוא מביא? מדרש שמאוד חביב עליי. יש כמה מדרשים כאלה. אומר המדרש בשיר השירים על הפסוק, הנח יפה רעייתי ומום אין בך. אומרים חז"ל, רבי היה יושב ודורש והציבור נתנמנם. רבנו הקדוש נתן דרשה והציבור נרדם. מכאן הודעה לכל הדרשנים, שאם נרדמים לכם בשיעורים, זה לא מעכשיו, זה מקדמת דנה. אנשים בשיעור טוב נרדמים. זהו. ומכאן עידוד לכל דרשן מתחיל. אתה מתחיל את השיעור, נרדמים, תדע לך שהשיעור שלך כזה מרומם, שרוממת אותם לתקשר עם המלאכים. תירגע, הכל בסדר גמור. מכאן הוראה לכל הדרשנים, הכל בסדר גמור. ביקשו הציבור להתנמנם, הוא רצה להעיר אותם. אמר להם, אישה אחת במצרים ילדה 60 ריבו. אישה אחת במצרים ילדה 600,000 איש. נו, נפלא ביותר, בקרס אחד. היה שם תלמיד אחד, ורבי שמואל ורבי יוסי שמו, אמר מן הוות כן, מי זה? דבר ראשון, רואים שרק אחד התעורר מזה. לא, כולם התעוררו, מה לא יכול להיות? כולם המשיכו באותו רמיסיה, לא, ללא שינוי. אחד התעורר. אמר לו, כבוד הרב, מי זה? אמר לו, אתה יודע מי זה? אמרה לזו יוכבד, שילדה את משה רבינו, ששקול כנגד 60 ריבו. שנאמר, אז ישיר משה ובני ישראל. עד כאן הדברים שכתוב במדרש שיר השירים. אומר הרשב"א, מה אתה רואה? אתה רואה שיש לך כאן, משתמשים בדוגמה, אישה ילדה 60 ריבו? לא ילדה 60 ריבו, ילדה אחד ששקול כנגד 60 ריבו. החז"ל הקדושים השתמשו בדוגמאות מהסוג הזה, כדי להעביר איזשהו מסר. בא הרשב"א ואומר, תדע לך,
ודאי, מדובר כאן בבנים של מלאכים, הכל נכון, הכל בסדר גמור. אבל אתה רואה שמה? שאתה רואה שמאוג הוא פחד. מסיחון הוא לא פחד. מה מונח כאן? מה הוא פחד? ויבוא הפליט ויגד לאברהם העברי. מה הפליט? הוא פחד שמה? הזכות הזאת תעמוד לו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, הזכות הזאת תעמוד לו? אמר לו הקדוש ברוך הוא, שכר פסיעותיך אתה נוטל, שאתה תאריך ימים בעולם, כמה חי למעלה מ-800 שנה. ועד שחשבת להרוג את הצדיק, חייך, שאתה רואה 1,000 רבבות מבני בניו, ואין סופו של הייתי שיפול, אלא בידם. פירוש הדבר, הוא עשה מעשה, והקדוש ברוך הוא אמר, אתה צוחק עליהם, אתה בסוף תיפול בידיים שלהם. בא הרשב"א ואומר דבר נפלא. רבותיי, אני רוצה ברשותכם ללמוד נקודה נפלאה ביותר. אומר הרשב"א, הוא הרים הר. אתם יודעים מה הגודל של אוג מלך הבשן? עשיתם פעם חשבון? כמה היה הגובה של אוג מלך הבשן? מה הגובה שיש מהרצפה ועד הקרסול? עשיתם פעם חשבון, מהרצפה, שימו את הרגל על הרצפה, תמדדו אותה מהרצפה עד הקרסול. מה הגובה? 6 סנטימטר. מה הגובה של אדם ממוצע? 1.80 מטר. 1.80 מטר, הגובה של המנורה. יפה מאוד. מה הפרופורציה בין 6 סנטימטר לגובה שלך, 1.80 מטר? כמה זה? פי 25. 25, כן? 6 כפול 25, כמה הגעת? 30, 180. אז פי 30, נפלא ביותר. אם אתה אומר שמה? שהגובה של... הגובה של אוג מלך הבשן, עד הקרסול כמה היה? 30 אמות. אז הגובה שלו כמה? פי 30. אז כמה זה פי 30? 450 מה? מטר. 450 מטר. אם זה 450 מטר, כמה קומות זה? מה? 150 קומות. יש בארץ בניין כזה. 3 פעמים עזריאלי, זה הגובה של אוג מלך הבשן. נו, זה הגובה של אוג מלך הבשן. נו, אני רוצה לשאול אתכם. אל תפחד ממנו. אל תפחד ממנו. אתה רואה, 4 מגדלי עזריאלי זזים עם הר. אילו היו שואלים אותי, אוג מלך הבשן מחזיק הר, אני לא הייתי הורג אותו. אני הייתי משאיר אותו ככה. יישאר ככה, כמה זמן הוא יכול להחזיק את זה? זה הרי יתפורר לו על הראש. מה נשאר על הראש? אוכל אין. מים אין. לראות הוא לא רואה, לשמוע הוא לא שומע. הראש לא תקוע בתוכו. היה נשאר ככה, יומיים לא אוכל. זה לא אוכל כמו שאנחנו אוכלים 4 פרוסות לחם. זה אוכל את כל אנג'ל. ביום אחד. חז"ל מביאים כמה הוא אכל הדבר הזה. הדבר הזה אכל קונדיטוריות שלמות, הוא אכל מאפיות שלמות. אכל רפת שלמה לארוחת צהריים. הוא לא אוכל יומיים, הוא איננו. זה לא דבר, הוא לא נמצא בעולם הזה. למה להרוג אותו? תשאיר אותו ככה. היה בגולן כזה דבר, רשות שמורות הטבע לוקחת את זה, 50 שקל כניסה, יש לך פטריה כזאת, אחד עומד מחזיק ככה, ויש לך אותו עד עצם היום הזה. למה להרוג אותו? משה רבינו הלך והרג אותו בקרסול. למה בקרסול? משה רבינו, מה הגובה שלו? 10 אמות. הוא לקח רומח של 10 אמות וקפץ 10 אמות. רבותיי, ראיתם פעם בחיים שלכם מישהו מסוגל לקפוץ כמו הגובה שלו? 120. מה? 120. מה 120? בין 120 ל-120. בין 120, 119. בסדר גמור. אתה יכול לקפוץ בגובה שלך? אתה 1.70 מטר, אתה יכול לקפוץ? יש כאלה, במות, מישהו אמר שאתה שם מות, אתה יכול לקפוץ. אבל בלי מות, משה רבינו קפץ למעט. קפץ למעט 10 מטר. איך יכול להיות דבר כזה? יש כאן מעשה ניסים על גבי מעשה ניסים. כל הסיפור הזה, צריך לבדיקה מה הלך פה בכל העניין הזה. טוב, בא רשב"א ואומר, רבותיי, אוג מלך הבשן הרים הר. אבל מה זה הר? אתה יודע מה זה הר? הר פירוש הדבר זכויות של האבות הקדושים. זה נקרא הר. לאבות הקדושים נקראים בשם הרים. למה? שיר המעלות אשא עיניי אל הרים. אומרים חז"ל, אל תקרי הרים אלא הורים. אנחנו בעזרת השם נקרא בשבוע הבא, כי מראש צורים הראינו מגבעות אשורנו. אומרים חז"ל, מראש צורים הראינו זה אבות הקדושים, ומגבעות אשורנו זה אמהות הקדושות. מדלג על ההרים, מקפץ על הגבעות, בזכותם של האבות וזכותם של האמהות.
בא רבינו בחיי בפרשת שבוע הבא ואומר, מראש צורים הראינו, זה אברהם אבינו שנקרא ראש לצורים. למה הוא נקרא ראש לצורים? כי הוא הראש למאמינים. אומר הרשב"ו, או גרים הר. איזה הר? הר הזה זה זכותם של האבות הקדושים. למה הוא רצה להשמיד את עם ישראל? יש לו זכויות. מה הזכויות שיש לו? אני הלכתי ועזרתי לאברהם אבינו. ומה עזרתי לאברהם אבינו? הלכתי לבשר לו שלוט נלקח בשבי. זה הזכות שלו. זה הזכות שעמדה לו, אומר הרשב"ו. וזה מה שכתוב בספר מיכה. קום ריב את הרים, והמכוון הוא לאבות הקדושים. והכוונה בזה, כותב הרשב"ו, תדע לך שאוג ידע שכניסת עם ישראל לארץ ישראל הוא בזכותם של האבות, והשבועה שהוא נשבע להם. דכתיב בספר דברים בפרשת עקב, פרק ת', לא בצדקתך וביושר לבבך אתה בא לרשת את ארצם, כי ברשעת הגויים האלה השם מורישה מפניך, ולמען הקים את הדבר אשר נשבע השם לאבותיך, לאברהם, ליצחק וליעקב. יוצא שכל מה שנכנסנו לארץ ישראל, כי הקדוש ברוך הוא הבטיח לאבות הקדושים שזאת הארץ שלנו, הארץ המובטחת. וכתוב בפסיקתא, אומר הרשב"ו, שאלמלא עשר הקדוש ברוך הוא עצמו בשבועה לא היינו נגלים. יוצא שמה? שכל הזכויות שלנו בכניסה לארץ ישראל בזכות האבות. אומר לנו הרשב"ו, בא עוג מלך הבשן ואמר, אם זכות של האבות, גם לי יש זכות אבות. מה הזכות אבות שיש לך? אני הצלתי את לוט על זה שאמרתי לאברהם ללכת למלחמה. הצלתי את שושלת בית דוד, גם לי יש זכויות. אומר הרשב"ו, באו נמלים ונקבו. הנמלים נקבו את ההר הזה. למה הנמלים נקבו את ההר הזה? מה זה נמלים? ברשש כתוב חגבים, לא משנה. מה זה נמלים? אומר הרשב"ו, זה כוח תפילה. למה זה כוח תפילה נקרא בשבוע הבא? ברשת בלח, כלכו חשורת ירק השדה. כוח שור כוחו בלשונו, אף ישראל כוחה בלשנם, גם זה בלשונו. דהיינו שבתפילותיהם ובתחינתם עמדה להם זכות אברהם אביהם, שמה שלא סייע לאוג אלא נתהפך ההר על הראש שלו. פירוש דבר, באיזה זכות הצלחנו להתגבר על אוג? אתה יודע, בזה כוח, בכוח של הנמלים, בכוח התפילה. ועדיין לא היה די בזה, אומר הרשב"ו, עדיין היו צריכים זכות כדי להעביר את אוג מן העולם, זה כל הזכויות האלה כדי שלא ינצח. אבל איפה הזכות הזאת? שמה? הזכות הזאת שהתגבר על אוג. לכן הוא היה צריך שלוש זכויות. משה, זכות השבטים וזכות האבות. וזהו שנאמר, איך הצליח משה רבינו להרוג את אוג? משה קם מאבי 10 אמות, זה זכותו העצמית של משה. שקל נגרי בת 10, רומז על עם ישראל, ש10 זה מספר של שלמות. ושבר 10, קפץ 10, הוא דילג לזכות של האבות הקדושים, זה הקפיצה. הקפיצה הזאת הוא חזר מקודם לעורר את זכות האבות. אם ככה למדנו, אומר הרשב"ו, הוא בא ונתן לו מכה בקרסול, לבטל את הזכות של הרגליים שלו. מה הזכות של הרגליים שלו? הפסיעות שהלך אוג מלך הבשן ממלחמת המלכים עד לבשר לאברהם אבינו. לבטל את הזכויות האלה, לכן הוא נתן לו מכה בקרסול. עד כאן דברי הרשב"ו. למדנו מכאן, רבותיי, שמה? למדנו מכאן יסוד עצום. מה כתוב כאן? רבותיי, היה הר על הראש של אוג מלך הבשן. מה פורר את ההר שלו? אתם יודעים מה פורר את ההר שלו? הנמלים, התפילה של עם ישראל היא פוררה. ומכאן אבן יסוד לכל יהודי באשר הוא. מה אבן יסוד? רבותיי, הפרשה הזאת מלמדת אותנו כמה אומות העולם מאמינים בכוח התפילה. מאיפה אנחנו יודעים כמה אומות העולם מאמינים בכוח התפילה? כי לאחר שאהרון הכהן נפטר, אהרון הכהן נפטר, מה עשו העמלקים? וראו שאהרון נפטר, מה הם עשו? הם מיד הלכו והתחפשו לכנענים, והם באו להילחם על ישראל. מה ביקש עם ישראל? אמר, ביקשו מהקדוש ברוך הוא בקשה, וידר ישראל נדר להשם ויאמר, אם נתון תיתן את העם הזה בידי, ואחרמתי את עריהם. אומר רש"י, למה הם אמרו העם הזה? אומר רש"י מסיבה פשוטה מאוד, כי מצד אחד הם היו מה? נקרא את הרש"י בפנים. כתוב יושב הנבש זה עמלק, שנאמר עמלק יושב בארץ הנגב, ושינה לשונו לדבר בלשון כנען. הוא עמלקי ומדבר בלשון כנענית. למה? כדי שיהיו ישראל מתפללים לקדוש ברוך הוא לתת הכנענים בידם, והם אינם כנענים. אם עם ישראל אומר בבקשה ריבונו שלם תציל אותנו מהכנענים, והם לא כנענים, מה הם?
המלאכים, אז זה לא ילך. ראו ישראל לבושם כלבושי המלאכים, ולשונם לשון כנען, אמרו נתפלל סתם, אם נתון תיתן את העם הזה בידם. פירוש דבר, זה בקשו, בקשו, סתם לבקש את העם. פירוש הדבר, שאומות העולם ידעו מה כוח התפילה של עם ישראל. אז מה הם עשו? לבשו תלבושת של של כנענים, והתחילו לדבר בלשון של כנענים, אבל מה לעשות? הם היו נראים כמו המלאכים. הם האמינו שאם עם ישראל התפללו שהקדוש ברוך הוא יציל אותם מהמלאכים, זה היה הולך. תראו כמה גויים מאמינים בכוח של אומות העולם, של כוח התפילה של עם ישראל. תראו מה הם עושים כדי שהתפילה לא תהיה בדיוק. זה הכוח שיש לעם ישראל בתפילה. רבותיי, אלה הדברים בסייעתא דשמיא למדנו. הר שלם, הר שלם שמרים אוג מלך הבשן. באים נמלים, ומה עושים הנמלים? מפוררים את ההר ונופל על הראש של אוג מלך הבשן. מה זה מלמד אותנו? רבותיי, אין יהודי שאין לו הר על הראש. לכל אחד יש הר על הראש. אחד הר על הראש כי יש לו ילדים שלא התחתנו. אחד על הראש שאין לו פרנסה. אחד על הראש כי אין לו בריאות. כל אחד יש את ההר על הראש. לכל אחד יש הר על הראש. לכל אחד נראה לו שאוג מלך הבשן הרים עליו הר והולך לזרוק אותו. אומרים לנו, אומר הרשב"ו, באו נמלים והנמלים האלה פוררו את ההר. מה זה הנמלים? זה כוח התפילה. אתה רואה מה עשו המלאכים האלה? התחפשו כדי שעם ישראל לא יתפלל. למה? כי כוח התפילה של עם ישראל עוקר הרים, משבר סלעים, זה הכוח שיש לנו. רבותיי, שנדע, הרואה הר שרצה או סלע או אבן שרצה אוג מלך הבשן לזרוק על ישראל, מה הוא מברך? שעשה ניסים לאבותינו. רבותיי, יש לנו הרבה פעמים שנראה לנו הר שרוצים לזרוק עלינו. הממשלה הזאת רוצה לזרוק עלינו לא הר, רוצים לזרוק עלינו הרים. אבל שנדע דבר אחד, בכוח התפילה נתפלל לקדוש ברוך הוא, זה לא יעזור לאנשים, הם ידברו בכנענית, יהיו לבושים כמו המלאכים, זה לא משנה איך הם היו לבושים ומה הם ידברו, זה לא משנה. אנחנו נתפלל לקדוש ברוך הוא, בבקשה ובתחינה, שיחוץ עלינו, ירחם עלינו, וישלח לנו את משיח צדקנו במהרה בימינו אמן. ומחלה ביקש אומר ראש הקדוש ברוך הוא לזעקו את ישראל, ופי כך היא בעולם תורה ומצווה שנאמר, אז נאכוף